כן, יש לנו למעלה כבר 76 או 80 איש. הם אמרו לה, אז אני אתן איזה מילות פתיחה. אז שלום לכולם, תענוג שאתם נמצאים כאן. אנחנו בעוד אירוע קהילה, אנחנו עושים את זה הפעם עם אלביט, שהכינו לכם כמה הרצאות מאוד מעניינות, ולאחר מכן את רואים, אוניברסיטת תל אביב, שגם זו הרצאה מאוד מעניינת. זהו, לא אכביר יותר מדי במילים, אחר כך ההרצאה תעלה והמצגות גם לאתר שלנו וליוטיוב, נשים את הלינקים להכל, וזהו, נטע, הבמה שלך. אוקיי, אז קודם כל שלום לכולם, שמי נטע ואני בעצם מובילה את מינהל פאי, שהיום אנחנו נציג לכם כאן כמה מצגות בנוגע למה שאנחנו עושים בנושאי AI בתקשורת. אני מאוד שמחה ונרגשת להיות איתכם ולהרים את האירוע הזה ביחד עם אורי והקהילה, כיף גדול, אני מקווה שזה יהיה פתיחה לכמה אירועים, כי אנחנו עוסקים בלא מעט נושאים שנראה לי שאתם כולכם. אז למה בעצם החלטתי לפתוח? כי חשבתי שנכון גם לחבר אתכם למה הקשר בין תקשורת ו-AI, בדרך כלל כשמדברים על AI, זה קשור לקומפיוטר ויז'ן, אימג' פרוססינג, דברים כאלה, תקשורת קצת זנוח בצד ולא מקבל את הבמה שלדעתי מאוד ראויה לו, אבל מי שקצת מהתחום ומכיר יודע שבשנתיים האחרונות אנחנו רואים המון המון מאמרים שמתפרסמים, בתחום שמאמצים גישות AI לפתרונות תקשורת מסובכים. בעצם אם אנחנו מסתכלים היום אז כולם מדברים על ה-5G, 5G כבר מתחיל פריסה גם בארץ, בטח בחול, ו-5G אמור לשנות את המפה שאנחנו מכירים היום של תקשורת, אבל בעצם כל 10 שנים יוצא דור חדש עם דרישות חמורות יותר ויותר, שקשורות בעצם לקפסיטי, לדילי, לשירותים שהמשתמש אמור לקבל. כבר היום ב-5G יש המון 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 אתגרים, וה-6G, שזה העידן שאנחנו כבר מתחילים להפתח ולחשוב עליו, רק מגדיל אותם. אנחנו רואים אפליקציות חדשות שיוצאות, שידרשו מאיתנו הרבה יותר כושר עיבוד, הרבה יותר קצב דאטה, ובעצם הדברים האלה יצריכו טכנולוגיה של AI, שילוב של טכנולוגיית AI. אנחנו מדברים על IOE, שזה ה-Internet of Everything, לא רק Internet of Things, אלא מדברים על processes, על people, על data, המון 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 מידע שיגיע, ואנחנו נצטרך בעצם לנתח אותו ולהוציא תובנות, והתובנות האלה צריכים להגיע בדיוק לאותו סנסור או אדם, או נותן שירות, כדי שהוא יוכל בעצם להתאים את עצמו ולהתנהג בהתאם. אנחנו מדברים על coverage רציני מאוד, לא יהיה יותר את האין קליטה, אפילו מדברים על זה שנגיע ב-CG לחלל, מדברים על extended reality, שתתמך במכשיר הקצה שיש לכל אחד ואחד מאיתנו, לא עוד זומים, פגישות וירטואליות לגמרי, הולוגרפיק טלפרזנס, הולוגרמה שלנו, בעצם תוכל לדבר, להרצות, בלייב אל מול קהל, ולתת תחושה הרבה יותר אמיתית למשתמש. Industrial Automation זה אחד הדברים שכמובן גם יוביל המון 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 שימוש בקפסיטי מאוד מאוד עצום של דאטה, רילייביליטי מאוד מאוד גבוה שאנחנו נצטרך. זה בעצם מה שאפשר יהיה לראות כאן בדיאגרמה הזו. אנחנו רואים שהדרישות של 5G הן כבר גדולות, אנחנו יודעים היום שהן מאוד מאוד גדולות ומאוד מאוד קשה להשיג אותן, חלק מאותם נותני שירות של 5G מצעירים, כבר היום שהם לא עומדים בחלק מהדברים שאמורים לתמוך, כמו לדוגמה, data rates, reliability ו-latency, ו-6G מביא הכל לקצה, וכמה סדרי גול. גם אם מדברים על data rate שהוא הופך להיות כבר טרות, אם מדברים על הנושא של data rate של ה-user, שהוא הופך להיות בסדרי גודל גדול יותר, אנחנו מדברים על latency ו-reliability, שהם שתיים בסדרי גודל. זה משהו שהוא לא נתפס, בטח למי שמגיע מהתחום. חלק מהדברים האלה היום לא פתורים או נפטרים באמצעות אימוץ של שיטות AI, אנחנו כבר היום הפתרונות שאנחנו מספקים היום ללקוחות שאמורים לתמוך בכל האפליקציות המיוחדות האלה, משלבים אלגוריתמים של AI. איפה, מה הקשר, איך זה משתלב? אז משתלב, ובהרבה מאוד נושאים מאוד מאוד מגוונים, אנחנו מדברים על
רכיבי AI, מייצי AI שיושבים כבר במכשיר הקצה, לא עוד עלייה לענן, עיבוד וחזרה, כי אנחנו צריכים להגיב בריל טיים מאוד מאוד מהיר כדי לעמוד דרישות ה-latency, שבעצם ה-6G דורש אותם, גם ב-5G יש דרישה, אבל ה-6G מקצין את זה. מסיב מים, אנחנו רוצים לדבר על אותו תדר, על אותם משאבים, עם הרבה יוזרים במקביל, אלגוריתמים שיודעים בעצם להפריד את הסטרימים ולהחזיר אותם למצב המקורי ללא עיוות. אנחנו מדברים על דחיסות של voice, של video, כדי לנצל יותר טוב את הקפסיטי שלנו, ולתת data rate שהוא לכאורה נמוך, אבל להעביר בו הרבה יותר, עם איכות הרבה יותר גבוהה גם בשחזור. כל השכבות של הפאי, של המק, הסקיידולינג, שכבות המודולציה, הסנסינג, קומפרסיב סנסינג וסנסינג ספקטרום, אדפטיביות של הרשת. אנחנו מדברים על כמויות של מידע, שבעצם אמורות להיות מתוחות בריל טיים, בנקודות קצה, ולהפיק תובנות ולתת אותן חזרה ליוזר. כל הדברים האלה, שעל טופ אוף דהם יושב הסקיוריטי והפרייבסי והניורל אנקריפשן, הם דברים שלא יוכלו בעצם להתאמך על ידי שיטות מסורתיות. נהיה חייבים, וכבר היום אנחנו רואים את זה, לאמץ שיטות AI. כבר היום במינהל שלנו, בשנתיים האחרונות, אנחנו מאמצים שיטות מתחומים שונים, שקשורים ל-AI, קולאבורטיב גם, reinforcement בשביל הרשתות, לא רק בתוך תחום הפייל, לא רק בתוך הפייל עצמו, אלא גם בשכבות מק, בשכבות גבוהות יותר, כדי בעצם לתת פתרונות ולספק בצורה יצירתית את הדרישות מאותה רשת עתידית שאנחנו אמורים לתמוך בה. אני מעניין שגם אם עד היום לא ראיתם את הקשר שלכם לעולם הזה, בשנים הקרובות, ככל שהטכנולוגיה הזאת תלך ותבשיל, אתם תראו איך זה מתקשר ואיך אתם מתחברים. אני מקווה שגם היום הזה עם המצגות המעניינות שהחבר'ה מהמינהל הכינו יעזרו לכם להבין יותר את הקשר ואיפה אפשר לאמץ את אותם טכנולוגיות שמוכרות לכם מעולמות אחרים אל העולם שלנו. אני מקווה שיהיה מעניין, ותהנו. ואני אעביר את זה לרונן מכאן. אז תודה רבה נטע, היה מדהים, היה מצוין. רונן, הבמה שלך. רונן עכשיו יבוא ויציג לנו את ההרצאה הראשונה, בעצם איך הם משלבים דיפ לרנינג במערכות תקשורת, והנה, רונן שלנו מצטרף. הבמה שלך. אהלן, אני רונן גרינברג, ראש צוות פאי ופיתוח מערכות בינה מלאכותית באגף הרדיו. הנושא שאני הולך לדבר עליו זה הנושא של אדברסריאל במערכות תקשורת. אני ארשה לעצמי לומר שכל מי שמפתח AI ומשלב AI במערכות שלו, עיקר המלחמה שלו זה הנושא של בעצם להגיע לביצועים, להגיע לפתרון שהוא מוכלל, הורדת סיבוכיות. הנושא של סקיוריטי זה נושא שבדרך כלל פחות מטריד מפתחי AI. זה דבר שקיים ברקע, יודעים שיש עם זה בעיה, אבל פחות מוטרדים מזה. עיקר הנושא זה להגיע ליעד, לביצועים. ובמצגת הבאה אני אציג עד כמה הנושא הוא קריטי, עד כמה הנושא הוא בעייתי ומורכב, עד כמה שהוא חשוב במערכות ביטחוניות, ובעצם בכל מערכת, הנושא חשוב, גם במערכות בריאות, מערכות כספים, הנושא של אדברסריאל הוא סופר חשוב כמעט בכל תחום. נתחיל באופן כללי על בעצם על האיומים שאנחנו מכירים מעולם התקשורת, בעצם האיומים המסורתיים שאנחנו מכירים, אז כאמור, תקשורת קיימת כמעט בכל מקום, בכל תחום, עם הכניסה של ה-5G, בהמשך להרצאה של נטע, אנחנו הולכים לראות את זה בכלים אוטונומיים מסוגים שונים, בציוד לביש, ב-augmented reality, virtual reality, מערכות הבטחה, ערים חכמות, מפעלים חכמים. אנחנו הולכים לפגוש את התקשורת בכל הטכנולוגיות המתקדמות האלה, ומה שמשותף לכל הטכנולוגיות האלה, שבעצם כולם משדרות בצורה אלחוטית, בספקטרום, ויש פה דוגמה לדוגמה איך המערכת הזאת משדרת, בתדר מסוים, וכשיש אמצעי שרוצה לשבש את התקשורת הזאת מסיבות שונות, אז בעצם מה שהוא עושה, בדרך כלל הוא משדר באותו תדר שערוץ התקשורת העיקרי משדר בו, ובעצם כל התקשורת הזאת קורסת, ואז הביצועים של המערכות האלה או שיוצאות מכלל פעולה, או שהביצועים יורדים. אז השיטות שאנחנו מכירים בשנים האחרונות להתמודד עם הפרעות מסורתיות כאלה, לשיבוש תקשורת, זה דילוגי תדר, זה בעצם לא להיות בתדר אחד, זה בעצם לדלג, לפזר את המידע בכמה תדרים שונים, בעצם לשמש בתיקון שגיאות חזק יותר, בשוזרים, בעצם את ההודעות שאנחנו משדרים בצורה אלחוטית, אנחנו מפזרים בכמה תדרים שונים, ובשיטה הזאת, אנחנו מניחים שהחוסם משבש רק חלק מהתדרים, ובצורה הזאת אנחנו צריכים להתמודד בצורה טובה עם האיומים האלה. החיסרון של השיטה הזאת, בעצם אנחנו משתמשים ביותר ספקטרום,
הביט רייט למשתמש הוא יותר נמוך, ואנחנו מייצרים דיליי יותר ארוך למשתמש, שזה בעצם כל הדברים ההפוכים ממה שהלקוחות שלנו רוצים. לקוחות שלנו רוצים שנהיה יותר יעילים בספקטרום, קצב יותר גבוה למשתמש, במיוחד ב-5G, שמדברים על קצבים אסטרונומיים, מדברים ב-5G לדוגמה על דיליי מאוד מאוד קצר של 1 מילי. שיטות האלה אי אפשר להגיע להתמודד עם האתגרים האלה, אז באמת אנחנו בחנו מה האלטרנטיבות, לעומת השיטות המסורתיות של עולם התקשורת, איך להתמודד עם הפרעות כאלה. אז הלכנו לכיוון של ה-reinforcement, למי שלא מכיר, זה מבוסס על agent ו-environment, שבעצם ה-agent רואה את ה-environment, את הסביבה, יכול לקבל החלטות, ומקבל, בהתאם להחלטות שהוא מקבל, הוא מקבל את ה-state החדש ואת ה-reward, איזשהו פידבק, זה מערכת שהיא מוכוונת פידבק, ובעצם הרעיון שכל פעם הוא מקבל החלטות, בתחילה עם ניסוי ותהייה, הוא מקבל החלטות שהן טובות, אם הוא מקבל החלטה שהיא טובה, אז האג'נט מקבל פידבק חיובי, דוגמה 5 נקודות או פלוס 10 נקודות, אם האג'נט מקבל החלטה שהיא לא טובה, אז האג'נט יורדות לו נקודות, מינוס 5 או מינוס 10, בצורה הזאת, בצורה איטרטיבית, האג'נט לומד לקבל החלטות מיטביות, אז אנחנו מכירים הרבה עבודות של מעולם המשחקים, איך ימנו מערכות שבאמצעות reinforcement לנצח במשחקים, זאת דוגמה שהיינו לפני שנתיים באיזשהו מיטאפ שארגן ים פלג, יכיר הקהילה של הדיפ לרנינג בישראל, והוא הציג מיטאפ מאוד מעניין על שימוש במערכות reinforcement להשתלטות על, בעצם על רכב בעולם, בעולם המשחק, ואז כשהיינו במיטאפ הזה, אז אמרנו ש... למה שלא ניקח את זה לעולם התקשורת? וכמו שמלמדים רכב להתחמק ממחסומים, אז אנחנו נלמד את ערוץ התקשורת שלנו להתחמק מהפרעות. בעצם מה שאנחנו רואים כאן, הסיגנל הרחב זה ערוץ התקשורת, והסיגנל הצר זה איזושהי הפרעה שעולה ויורדת. בשיטה הזאת אפשר להתחמק, בעצם מתחמקים רק כשצריך, ואפשר להגיע לקפסיטי יותר גבוה, לדילי יותר קצר, ולהשתמש בהרבה פחות ספקטרום, ובעצם מתחמקים רק כשנדרש, בדומה לרכב שמתחמק מהפרעות בכביש. ובאמת עולם התקשורת הולך לכיוון הזה של בעצם להתחמק, להשתמש במערכות reinforcement, להתחמקות מהפרעות. אז אלה ההפרעות המסורתיות שאנחנו מכירים מעולם התקשורת, וזו דרך חדשה ומתקדמת להתמודד איתה. אבל הנושא של adversarial attacks זה עולם אחר. זה בעצם בתוך הרשתות נוירונים שאנחנו מכירים, יש איזושהי נקודת חולשה או מעין backdoor, שבעצם קיים בצורה טבעית בכל רשת נוירונים, ומי שיודע להשתמש ולנצל את הנקודת החולשה הזאת, אז הוא יכול להשתמש בנקודת החולשה האלה בשביל לגרום להטיות ברשת הנוירונים. ואני אשים פה כמה דוגמאות של טעויות שאנחנו מכירים מעולם מגורמים שמשתמשים במערכות בינה מלאכותית. אז יש פה דוגמה למצלמת AI, שאימנו אותה לעקוב אחרי כדורגל. בעצם המצלמה עוקבת בצורה אוטומטית אחרי הכדור, ויש פה איזושהי תקות שנעשתה, שבעצם במקום לעקוב אחרי הכדור, המצלמה עם הבינה המלאכותית עקבה אחרי הראש הקרח של השופט, וגרמה להרבה מבוכה במשחק. בעצם כל המשחק, המצלמה עקבה בעיקר אחרי השופט ולא אחרי הכדור. דוגמה נוספת מביכה שקרמה למערכת AI, יש את הרובוט ספוט של בוסטון דיינמיקס, שאנחנו מכירים את הסרטונים המאוד מרשימים, אז באחד ההצגות שהציגו את הרובוט, והוא עלה לבמה בלייב, אז הרובוט איבד שליטה ומת. אז כשאנחנו רואים את זה, ואלה טעויות טבעיות של מערכות שמתבססות על AI, וכמובן שכל מי שמתכנן מערכת AI לא רוצה שהמערכת שלו תתפרסם על טעויות מביכות כאלה, אבל אלה טעויות מביכות שקרו מסיבות שונות, אם זה אימון לא מספיק טוב או סיבות אחרות. באדברסריה ל-AI, בעצם המצב יותר גרוע, כי מישהו בצורה מכוונת יכול לגרום לטעות, יכול לגרום לטעות ב-100% מהמקרים, לא ב-1 למיליון. אז אם אנחנו רוצים לחלק את הנושא של האדברסריה לסוגים, אז אפשר, בעצם הסוגים של האדברסריה לנושא של התחמקות ממערכות זיהוי, לדוגמה אם יש לנו מערכת של זיהוי אנטיווירוס או ספאם, אז באמצעות אדברסריה טק, אפשר בעצם להוסיף איזושהי תוספת מאוד מאוד קטנה וזניחה לסיגנל שלנו או לקובץ, ומערכות של אנטי ספאם או אנטיווירוס לא יזהו אותנו. נושא נוסף זה הנושא של הפויזנינג, ותהיה מצגת מאוד מעניינת בסוף היום הזה, של רוי שוסטר על הנושא הזה, והוא ירחיב על הנושא. אז הרעיון בפויזנינג, שבעצם מרעילים או את המודל או את הדאטה סט, וככה מקלקלים את הביצועים של המודל, ודוגמה לזה, זה דוגמה במערכת של הגנה על מערכות של חברה, שכל מיני חשות איך החברה עובדת, וכל מיני אוספות פידבק, אז אם אנחנו לאט לאט אפשר להרעיל את הדאטה סט, אפשר להוריד את הביצועים של המערכת הזאת, לגרום לה לעבוד פחות טוב. סוג אחרון זה הנושא של מודל סטילינג, בעצם לגנוב את המשקולות של
של המודל. לדוגמה, אם מישהו פיתח מערכת של מסחר בבורסה, ואני רוצה להשתלט ולהשתמש בזה, או אם אני רוצה לגנוב מודל בשביל, כדי שאחר כך אני אוכל לתקוף אותו בצורה יותר נכונה. או דוגמה נוספת, יש את ה-GPT-3, שגוגל הוציאו, פרסמו לאחרונה, והפיתוח של זה עלה $10 מיליון. ואם אני רוצה לאט לאט לשאוב, ורק חברות מאוד מאוד מסוימות יכולות לפתח מודל כל כך מורכב ויקר, כמו גוגל, ובסדר גודל הזה, אז יש לאחרונה הרבה מאמרים שמראים איך אפשר לגנוב את המודל או את המשקולות, וזה גם נושא מעניין. הנושא של adversarial goal, בעצם אני יכול לעשות מניפולציה, שאני יכול להטעות, נגיד אם אני מכניס תמונה של כלב למודל כזה, אז אני יכול לעשות המניפולציה, לכוון את הטעות לכיוון מסוים, ואני יכול שהמניפולציה תהיה non-target, כאילו שהטעות תהיה אקראית. וקטגוריה האחרונה זה הנושא של ה-knowledge, כמה ידע יש לי על המודל שאותו אני תוקף. אז מחלקים את זה לקטגוריה של white box, זה אומר שיש לי, אני נגיש לכל החומר של המודל, אם זה לדאטה סט, למודל, לפרפרוססינג, הכל נגיש לי וקיים, ואז הכי נוח לי בצורה הזאת לתקוף את המודל. יש קטגוריה של gray box, במצב הזה יש בעצם ידע חלקי על המודל, אני אולי יודע רק את הפרפרוססינג, אין לי נגישות למודל, ויש את הגישה של ה-black box, שזה בעצם מודל שלא נגיש אליי בכלל, הוא קיים ברשת, בצורה מרוחקת, ואין לי גישה. זאת הקטגוריה הכי מאתגרת לתקיפה. אם עכשיו אנחנו רוצים בעצם להגדיר מה זה adversarial, אז בעצם ההגדרה הבסיסית adversarial, יש לי מסווג שנקרא F, ויש לי תמונה שנקראת X, ואני רוצה למצוא רעש קטן ככל האפשר, דלתא X, שיגרום, שברגע שאני אוסיף את דלתא X ל-X, התמונה שלי תסווג כטעות. ולדוגמה, לאילוסטרציה, אז יש פה שני קלאסים, ויש פה איזשהו boundary box שהושג על ידי רשת נוירונים, והמטרה בעצם עם רשת, עם רעש כמה שיותר קטן, לגרום לטעות. יש פה דוגמה נוספת, עם מודל לינארי, שרואים פה שהboundary box הוא ישר, וגם בצורה הזאת אפשר עם רעש מאוד מאוד קטן לגרום בעצם מקלאס אחד להיות מזוהה כקלאס אחר. ובעצם המטרה שלנו, כהגנה, לעשות boundary box יותר רובסט, שרעש לא יגרום לטעות מקלאס אחד לקלאס אחר. יש פה שתי תמונות, אני אתן לכם כמה שניות להסתכל על שתי התמונות האלה ולמצוא הבדלים בין שתי התמונות. התמונות הן לא זהות, קחו כמה שניות. לא קל למצוא את ההבדל בין התמונות האלה, אבל קחו עוד כמה שניות. אוקיי, אז רשת נוירונים שמקבלת את התמונה השמאלית, היא רואה פה תוכי מסוג מקאו, והיא מזהה אותו ב-97% הצלחה. confidence. את התמונה מסוג, מצד ימין, הרשת נוירונים מזהה ב-88% כקולנית ספרים. אז למה זה קורה? בעצם העונה פה נעשתה עם שיטה שנקראת FGSM, הוא דבסף רעש מאוד מאוד קטן, פה יש רעש שבעצם הוא מוגבר, בכמה סדרי גודל, ופה רעש ממש ממש קטן, שכמעט כל פיקסל פה שונה במעט מאוד, בערך מאוד מאוד קטן, ורשת נוירונים טועה. בעצם נעשה פה תהליך של gradient על ה-loss function, שבעצם לוקחים את התמונה X ומנפטים אותו לזהות שהוא יזוהה כתמונה Y. במקרה הזה, כוננית ספרים. דוגמאות האלה קיימות... בעין לא רואים את ההבדל? מה? בעין לא אמורים לראות את ההבדל בין התמונות של הטוקן? רק אם אתה רשת נוירונים, אז אתה תצליח לראות את ההבדל. אז עבדת עלינו קצת. נכון, אבל אני חושב שפשוט אם מישהו יעבור פה פיקסל פיקסל, הוא יראה ערכים. העין שלנו מפלטרת, העין שלו פחות רגישה לדברים האלה. אבל במבט חטוף אתה לא תראה, אלא אם תשאר פה הרבה הרבה שעות על זה, ותתאמץ, אז אולי תראה. והעולם הזה, בעצם הנושא של עונות adversarial, או התקפות האלה, הן לא קיימות רק בבעיות קלסיפיקציה, אלא גם בבעיות סגמנטציה ובעיות object detection. אז יש פה דוגמה של שלושה כלבים חמודים, שהוסיפו להם רעש, מאוד מאוד זניח, ממש מאוד מאוד קטן על כל פיקסל, שבעצם זה משאיר את התמונה כמעט כמו שהיא, ומה שניתן לראות מצד שמאל, רואים שהסימנטציה בתמונה השמאלית היא בוצעה כהצלחה, זה הצבע הכחול, שלושת הכלבים זו באמת ככלבים, בתמונה הימנית, אחרי שהיא עברה את המניפולציה, התמונה לא זו אותה ככלבים, בכלל לא, או לא קרוב לזה, וגם כאובג'קט דטקשן, בתמונה המקורית, רואים שיש זיהו של שלושה כלבים, בתמונה הימנית, זה זוהה כרע, רכבת ובן אדם, משהו אחר לגמרי. למרות שבעיניים כאמור, אנחנו רואים את זה ככלב, וקשה לנו מאוד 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 עד כדי בלתי אפשרי לראות את הטעות כאן. קיים, עכשיו, השאלה אם זה קיים, אם אתם חושבים שזה קיים רק בעולמות של תמונה ודברים נחמדים כאלה על כלבים וחתולים, אז זה גם קיים בעולם האמיתי. אז יש פה דוגמה של תמונה של, בעצם לאחרונה אנחנו רואים רכבים של טסלה שעולים על הכבישים בארץ, וזה סופר לאיט בעולם ובארץ.
והמערכות האלה מתבססות על מערכות אוטונומיות של אוטופיילוט, בעצם של רכיבה אוטונומית, נסיעה אוטונומית, סליחה. אז בדוגמה כאן ניתן לראות שיש פה שני פסי הפרדה, שמישהו בצורה מכוונת ידביק מדבקות על אחד מפסי ההפרדה. אנחנו בעיניים רואים בבירור שיש פה פס הפרדה, ומצליחים להבין שזה פס הפרדה. המערכת האוטונומית של האוטופיילוט של טסלה לא מזהה את זה, ובעצם מזהה, לא כל כך בטוח שניתן לראות את זה כאן בתמונה, אבל מצד ימין היא מזהה את הפס הפרדה, ומצד שמאל היא בכלל לא מזהה את הפס הפרדה. דוגמה נוספת, חוקרים של טנסנט הסיני, הדביקו 3 מדבקות על כביש מהיר, וגרמו למערכת האוטונומית לעבור נתיב במקרה הזה. שאם נהג בלדת היה ממשיך בקו ישר ועולה לנקודות האלה, אז המערכת האוטונומית התפתה ועברה לנתיב הנגדי, שזה יכול להיות הרסני. והדוגמה השלישית, שיש פה בעצם תמרור עצור, והדביקו על המדבקה הקטנה וצהובה, ובמקרה הזה יש זיהוי של מגבלת מהירות, ובאמינות מאוד מאוד גבוהה. ב-94% המערכת מזהה שזה מגבלת מהירות ולא תמרור עצור, שזה יכול להיות הרסני. גם בעולם של הריינפורסמנט שהצגנו קודם, עם הנושא של האג'נט והאנבארמנט, גם אפשר להונות, בעצם המערכת הזאת מתאמנת בצורה איטרטיבית, בשביל לגרום לרובוט לעשות פעולות מסוימות וללמוד לבד. אז יש פה מיפוי שבעצם... כן, יש שאלה? מה היה בסימון של התמרור שגרם לו להבין את זה לגמרי אחרת? כאילו, אני רוצה להבין, המכלול פה יותר גדול מהמדבקה שקטנה, זאת אומרת שהאימון היה גרוע. האימון, אני בטוח ש... טסלה שהם עשו את האימון, הם עשו את זה מאוד טוב, זאת בדיקה שנעשתה מ-2016, אני מאוד מקווה שמאז הם השתפרו, אבל מי שחקר את זה, הבין שיש נקודת חולשה, בעצם הוא עשה את אותה פעולה שאמרנו קודם, עם שיטות מסוימות לתקוף את הרשתות נוירונים, ואני תכף אציג את זה בשקפים שבהמשך, הוא זיהה את הנקודת חולשה שגורמת למערכת לטעות, שזה בעצם מדבקה קטנה, ויש פה דוגמאות רבות נוספות, שאפשר לעטות בצורה כזאת מערכות של רשתות נוירונים. זה מדהים, כי רואים פה 0.9. אני רק רוצה ברשותכם רגע לעצור את הדיון, אנחנו נשאיר שאלות לסוף, יש סשן שלם, פשוט אנחנו מאוד לחוצים בזמנים, אנחנו רוצים לדבוק בהם, אז שאלות בסוף, בסדר? כן, יהיה גם את המייל שלי בסוף, למי שירצה לדבר איתי גם אחרי זה וליצור קשר, אז נגיע לזה. אחלה. גם במערכות של reinforcement כאמור, שאמרנו שבעצם יש מערכת לומדת עם מוכוונת פידבק, שיש לה מטרות שונות, עם ללמד רובוט לעשות דברים מסוימים, אז יש פה מיפוי שבעצם כל יחידה בתוך המערכת של ה-reinforcement אפשר גם להונות, אם זה ה-reward, ה-policy, ה-observation, ה-environment, ועל ידי מניפולציה על הסנסור או מניפולציה על הפידבק, אפשר לגרום לרובוט הזה, לגרום לו לעשות משהו אחר לגמרי. אז באמת יש הרבה דוגמאות מהעולם של ה-OpenAI, ג'ים, איך גורמים למנגנון שלמד לשחק פינג פונג באמצעות reinforcement, איך לגרום לו לטעות עם מניפולציה קטנה שהיא כמעט בלתי נראית לעין, או את הרובוטים האלה שלימדו אותם באמצעות reinforcement ללכת בצורה נכונה, מיטבית, אז עם פידבק נכון ומניפולציות ממש ממש זהירות שכמעט לא רואים, גורמים לרובוטים האלה ללכת על הגחון או להתהפך, שזאת לא הייתה הכוונה המקורית. לגבי השיטות, אז זה השקף היחיד שיש בו נוסחות ולא לבעל, ואני גם לא אכנס לעומק, אני פשוט רציתי לציין את השיטות. יש שיטה שנקראת FGSM, שאמרנו שזה גרדיאנט על הלוס, יש שיטה שנקראת BIM, שזה מנגנון איטרטיבי שגורם הרבה הרבה יותר נזק, יש שיטת יעקוביאן, השיטה האחרונה זה קרליני ווגנר, קרליני הוא חוקר מטעם גוגל, שמוביל עולמי בתחום הזה של אדברסריאל, ואני ממליץ למי שרוצה לראות הרצאות שלו או מאמרים, אז הוא מוביל עולמי בהקשר של האדברסריאל ומערכות הגנה, אז אני לא ניכנס לזה יותר מדי ונעבור הלאה. תכונה מאוד חשובה של האדברסריאל, זו תכונה של הטרנספרביליות, זאת אומרת שאם הצלחנו לגרום למערכת מסוימת לטעות לגבי תמונה מסוימת, אז נגיד, אימנו אותה לבלבל מודל A, אז הטרנספרביליות אומרת שגם את אותה תמונה ניקח למודל אחר, מודל B, וגם שם המודל הנוסף הוא גם איתה, למרות שלא התאמנו ולא התאמצנו לעונות אותו. אז כאמור, A ו-B זה שתי ארכיטקטורות שונות, לדוגמה, רזנט ואינספשן, או שתי המערכות האלה יכולות להתאמן על דאטה סט אחר, העיקר ששתי המערכות האלה יעשו אותה משימה, נגיד זיהוי של 1,000 סוגי בעלי חיים, או תמונות, או רכבים, אז הטרנספרביליות משמרת את התכונה שאני יכול ללמוד לעונות מערכת אחת, וליישם אותה גם על מערכת אחרת, זה טוב בעיקר כשאני רוצה לעונות מערכת שהיא בלק בוקס, שהיא נמצאת באיזשהו ענן ואני לא נגיש אליה, אז אני יכול ללמוד לעונות מערכת ווייט בוקס, שהיא כן נגישה אליי,
אני אעשה את המיטב בשביל להונות את המערכת הזאת המקומית, ואני אוכל ליישם ולתקוף מערכת שנמצאת על הענן. אז לא הכל שחור, ובתחום הזה יוצאים הרבה מאמרים, במיוחד גם בשנה, שנתיים האחרונות, ואנחנו לומדים באלביט איך בעצם להתמודד עם ההתקפות האלה, וסוקרים את כל המאמרים האלה. ואם אני אסקור במהירות, אז השיטות האלה הם אנסמבלינג, או דיפנסינג דיסטיליישן, או ארכיטקצ'ר, או בסס על מנגון של אוטו-אנקודר, או אדברסל לטרנינג. אז יש הרבה, לא מעט שיטות, אבל ספוילר כבר מעכשיו, אני אגיד שכמעט אף אחד מהשיטות האלה לא עובדת בצורה מספיק טובה. נעבור מהר לשיטות. יש את השיטה הראשונה, זה האנסמבלינג. בעצם מי שלא מכיר, בעצם לקחת כמה מודלים, ולקוות שכלול של כמה מודלים יתמודדו טוב יותר בפני התקפה כזאת. אז למה בעצם זה לא עובד? יש פה בעצם גרף שמראה על, שבעצם אחרי האנסמבלינג, השיפור שלנו עלה מ-10% זיהוי ל-11%. אז למה זה לא עובד? כי אמרנו שיש תכונה של הטרנספרביליות, שבעצם הצלחתי להונות מערכת מודל אחד, הוניתי בצורה זו או אחרת את רוב המודלים. אז השיטה הזאת באמת לא כל כך עובדת, למרות שיצאו מאמרים שזה הכיוון. השיטה הנוספת זה Defensive Distillation, בדרך כלל שאנחנו מאמנים מודל, אז יש לנו בעצם את הלייבלינג, זה שיטה שאומרת על כל תמונה מה אנחנו רואים שם, אז השיטה הזאת אומרת שאחרי שאימנתי את המודל ועשיתי לו אינפרנס וטסט, אני אקח את הביצועי סיווג, את הקונפידנס של הסיווג, ואז אני אכניס מחדש ויאמן מחדש את המודל עם הלייבלינג של אחוזי, של הקונפידנס. אני בעצם לא אגיד שזה 100% טוקי, אני אגיד שזה 45% טוקי. בשיטה הזאת אנחנו מאמינים את הגבולות בין הקלאסים ומוסיפים איזושהי רובוסטיות. העניין שלמה השיטה הזאת גם לא כל כך מצליחה, בגלל שיש התקפות מתוחכמות יותר, שמצליחות להתמודד בצורה טובה יותר גם בפני הגנה כזאת. יש הרבה מאמרים על מודלים מתוחכמים וכבדים שהם יותר אמינים. אז שוב, התקפות, אין כמעט מודל או ארכיטקטורה שאי אפשר להונות אותה. אז השיטות המתקדמות מצליחות להונות כמעט כל מודל וכל ארכיטקטורה. רעיון נוסף זה הנושא של אוטו-אנקודר, שאפשר להשתמש בו כדינויזינג, בעצם לפלטר את הרעש. אנחנו מכירים הרבה עבודות של דינויזינג, בעצם לטשטש או לסנן חלק מהרעשים. אז השיטות ההתקפה המתקדמות, הן מצליחות לעקוף את המערכות האלה של הדינויזינג, ולא לחשף ולא להיות מסוננות. אז גם השיטה הזאת לא עובדת מספיק טוב. השיטה האחרונה זה הנושא של אדברסריאל טריינינג. אנחנו מכירים את זה שבדרך כלל יש לנו דאטה סט, אנחנו עושים לו אוגמנטציה, ההשערה והגדלה של הדאטה סט, אז בשיטה הזאת אנחנו בעצם מאמנים, אנחנו לוקחים את השיטות שאנחנו מכירים של adversarial attack, ומייצרים סמפלים, ובעצם ככה אנחנו משאירים את האוגמנטד. חלק מהאוגמנטציה זה גם לעשות הונאה של המערכת, ובשיטה הזאת אנחנו מאמנים לא רק על הדאטה שעבר אוגמנטציה, גם על הדוגמאות האדברסריאליות, ובצורה איטרטיבית חוזרים, והשיטה הזאת עובדת יחסית לא רע, עושה איזשהו שיפור, זו שיטה די פשוטה, אבל גם פה יש, כל פעם מוצאים שיטות חדשות, וגם את השיטה הזאת אפשר לבלבל ולהונות. אני סוקר פה בעצם מספר שיטות ואופן סורס, של אנשים שפרסמו את המודלים שלהם, איך לבלבל מערכות AI, אז יש ספריות בטנזורפלו ובפייטורץ', ויש גם IBM משקיע בזה המון, והכל מפורסם באופן סורס, בגיטאב, ויש פה לדוגמה גרף שאפשר לראות, לדוגמה הגרף הכחול, מה ביצועי סיווג או האמינות שלנו, על מודל שאומן על מידע נקי, ללא הונאות, ועשה את הטסטינג על המידע הזה. אז רואים שהביצועים מעולים, הגרף הירוק, רואים קריסה טוטלית כשאני אימנתי על מודל שהוא ללא הונאות, ועשיתי לו טסט על אדברסריאל, והגרף התכלת כאן, זה בעצם אימנו על, עשינו את האדברסריאל טרנינג, הוספנו דוגמאות של אדברסריאל לאימון שלנו, וגם הטסטינג נעשה על אדברסריאל, אז רואים שבעצם השיפור, שיפור לעומת הקרש של הגרף הירוק, אבל בעצם אנחנו לא מגיעים למערכת מושלמת. וממה שראינו והבנו, בעצם זאת השיטה המקובלת והמיטבית כיום להתמודד, ורואים שהיא לא עושה, היא לא מנצחת לגמרי את כל ההתקפות. אז אנחנו מבינים שזאת בעיה חמורה, כל הנושא של ההתקפות, וצריך לשים לזה לב, ומקווים שבהמשך הנושא ישתפר, אבל זה נושא שצריך לשים אליו דעת ולהתייחס אליו, שמתכננים מערכת AI. נגיע לעולם התקשורת שלנו, שכמו שנטע סיפרה, אנחנו, ויציר יראה זה במצגת שאחראי, אנחנו עושים הרבה דברים אצלנו במוצר, משווים יכולות של AI, אחד ה...
המערכות שאנחנו מפתחים בעצם לזהות בין שתי שיטות מודולציה, יש פה שני אפנונים שונים, לדוגמה 8PSK ו-16 QAM, לא ניכנס לזה לעומק, ויש לנו רצון לפתח רשת AI, רשת נוירונים, שתבדיל בין שתי המודולציות האלה. וכמובן, אנחנו בדקנו מה המשמעות אם יהיה איזושהי התקפה של אדברסרי על הטאק, על המנגנון הזה, אז ניתן לראות פה בגרף שבעצם, ביצועים שלנו זה הגרף הכחול, ביצועים של 75% שאין לנו מתקיף, הגרף האדום זה מה קורה לביצועים שלנו, אנחנו בעצם יורדים ל-68% שיש מתקיף שהוא אנרגטי, שהוא חוסם או מפריע מהדור הישן, שבעצם מעלה אנרגיה, משדר באותו תדר, אבל לא בצורה חכמה, אז בעצם הביצועים שלנו יורדו מ-75% ל-68%, חוסם שהוא מתוחכם, שבעצם הוא יודע בדיוק מה הוא עושה, ועושה מניפולציה מאוד עדינה למידע שמשודר, מרסק את הביצועים של הקלסיפיקציה לאזור ה-10%. הגרף פה, בעצם זה PNR, זה יחס משבש לסיגנל. בעצם הסיגנל שלנו משודר באספק מסוים, ו-FSDB אומר שהסיגנל המשודר באותו, בעצם הוא משודר באותו ספק כמו הסיגנל שלנו. וגם ניתן לראות, אם מסתכלים על הגרף בצורה אחרת, ניתן לראות שגם אם החוסם שלנו, המשבש, הוא 30 dB יותר חלש מאיתנו, זה אומר שהוא פי 1,000 יותר חלש מאיתנו, הוא יעשה אותו נזק כמו החוסם או המשבש מהדור הקודם. זה גרף שמראה שיש פה בעיה רצינית עם משבש שיעשה את זה בצורה הזאת. אז בחנו באמת איך אפשר להתמודד ולהתמודד עם ההפרעה מסוג כזה, אז בחנו את השיטה של אדברסרי לטרנינג, אמרנו שיש לנו שני קלאסים ואיזשהו באונדרי בוקס, וכמובן שההתקפות האלה גורמות שמדי פעם אנחנו חורגים מהבאונדרי בוקס, אז עשינו אדברסרי לטרנינג, וניתן לראות פה בגרף האדום בעצם את הביצועים של הגרף המקורי, של המודל המקורי, ואחרי שעשינו את האדברסרי לטרנינג, עלינו מ-10% ל-30%, לא מספיק טוב, יש שיטות נוספות שאפשר להתמודד, זה יותר טוב מ-10%, 30%, אבל אנחנו ממשיכים לאמן וממשיכים בשאיפה שנתמודד בצורה יותר טובה, ואנחנו בהחלט בכיוון הזה. שיטה נוספת שאפשר להיעזר בה, זה בעצם שאנחנו קולטים סיגנל, בעצם אמרנו שאנחנו שידרנו סיגנל מסוג אחד, והמערכת זיהתה אותו כסיגנל מסוג אחר, זה להשתמש בעצם לשלב את העולם של העיבוד אותות המקורי, לדוגמה יש תכונה של הסיגנל שנקראת PAPR, זה Peak to Average Ratio, בשני הסיגנלים האלה יש יחס פיק לממוצע שהוא שונה. אז לדוגמה, אם שידרתי סיגנל כזה, והמערכת שלי זיהתה בטעות על רעש מאוד מזערי שהתווסף לסיגנל כ-16 קוואם, כמודולציה הזאת, אז אני אוכל להוסיף איזשהו מנגנון משלנו, שבעצם מודד את הפיק טו אברג' ואז הוא יזהה שיש חוסר התאמה בין הסיגנל שהוא זיהה לבין מה שנקלט. ואז בצורה הזאת אני אוכל להתריע שמישהו פה מנסה להונות את המערכת שלי. ויש עוד כיוונים נוספים, ולא ניכנס לזה כאן. נושא נוסף, זה הנושא של בעצם אנחנו מפתחים מערכת שהיא רשת תקשורת, שהיא מפוזרת על הרבה מאוד מכשירים, אז בעצם ניתן כאן לראות את המוצר שלנו, ובעולם המסורתי המקובל, כמו בטלפונים בדרך כלל, אז שאני רוצה לפנות לטלפון בזיהוי קולי, אז הרבה פעמים המידע מוזרם לאיזשהו ענן. העיבוד לא נעשה בצורה מקומית, בגלל מגבלות של כוח עיבוד, זה מה שהיה מקובל בעבר, אז אם רציתי שיהיה לי זיהוי קולי בטלפון, המידע זרם, הסמפלים של הוויס זרמו לענן, ועל הענן התבצע האלגוריתם של ה-AI. הבעיה בשיטה הזאת, שקודם כל יש פה בעיה של צוואר בקבוק, אם יש הרבה מכשירים, ולדוגמה בדור ה-50, מדברים על זה שיהיו מיליון מכשירים בשטח של קילומטר מרובע. המכשירים האלה ירצו להזרים את המידע לענן ולעשות אלגוריתם AI בענן, הערוץ הזה יחנה ויהיה פה צוואר בקבוק ועומס, שלא תמיד יהיה אפשר לעמוד בו. נושא נוסף זה הנושא של פרייברסי, של הפרטיות, אני לא רוצה שכל מה שאני אומר לטלפון שאני רוצה שהוא יזהה, אני לא רוצה שזה יעבור לענן ואולי מישהו יוכל להגשת לזה, אני לא רוצה שכל מה שאמרתי לטלפון מישהו יוכל לעקוב אחריי, או אם נסעתי במקומות מסוימים, הייתי רוצה שהמידע יישאר מקומי בטלפון, או במוצר שאנחנו מפתחים. אז האלטרנטיבה בעצם לעבוד בצורה של decentralize, להוסיף כוח עיבוד של AI לכל אחד מהמוצרים שלנו, ולעשות את כל העיבוד בצורה מקומית. ואז נתנו את הבעיה הזו של פרטיות. הבעיה שבצורה הזאת, יש מקרים שלא כל המידע נגיש לכל אחד מהמכשירים שלנו. ואז יש בעיה של שיתוף בין המודלים. אז הפתרון שהולכים אליו, וזה נושא שחוקרים אותו מאוד לאחרונה, זה הנושא של ה-Federated Learning, ואנחנו גם הולכים בכיוון הזה, שבעצם בכל יחידת קצה, בכל נקודת אדג' שלנו, יש יכולת AI, שמאפשרת לנו להריץ inference על הטארגט, ולא לפנות לענן. ואחד לכמה זמן,
המשקולות והתובנות של הרשת עולות לענן, הענן עושה אגרגציה, משקלל את כל התוצרים של כל יחידות הקצה, ומדי פעם מעדכן בחזרה את המודלים, כל אחד מיחידות הקצה. בצורה הזאת אנחנו פותרים ועושים קומפרומיס בין שתי השיטות האלה. אז יש פה בעצם ב-Federated Learning יש גם איזושהי פרצה, ואני אציג את זה כאן, אז אמרנו, יש לנו לדוגמה מערך של סנסורים, כל סנסור רואה סיגנל מסוג אחר, נשלח למשימה מסוימת, אמרנו שכל סנסור רואה חלק אחר בפאזל, ויש פה איזשהו תוקף או משבש אדברסרי, שרוצה לשבש לי את המערכת ולהטעות אותי, אז בצורה הזאת הוא יראה לי חלק מהמידע, נגיד רציתי לזהות סיגנל מסוים, הוא מצא את הדרך איך לבלבל אותי שהסיגנל הזה הוא סיגנל אחר. בצורה הזאת את הדאטה סט המקומי הוא מרעיל, המודל המקומי שלי משתבש, אני מזרים את המידע הזה למודל הגלובלי שעושה אגרגציה, המודל הגלובלי ייתן פידבק בחזרה ויחזיר, ויריל בצורה הזאת כל המודלים של הרשת. איך ניתן להתמודד עם הבעיה החמורה הזאת? אז אמרנו שיש לנו לדוגמה שני קלאסים, ומישהו יצליח להריל ולגרום לזה שיש לי איזשהו, מישהו יצליח להעיף אותי בצורה קיצונית משני הקלאסים האלה, ואז מודל ההחלטה שלי, אני אתייחס אליו, אז המודל, הקו ההחלטה יזוז. אז בשיטה הזאת, בעצם אני עושה בעצם אנומלי דיטקשן, אני זה שיש פה גורם שהוא חריג, והוא שונה משמעותית מכל אחד מהקלאסים, ואני אשתדל לסנן אותו ולנקות אותו מתוך הדאטה סט. זה נקרא Outlier, זה בעצם מידע שהוא שונה בצורה משמעותית מכל אחד מהקלאסים. מה קורה כשמי שרוצה להונות אותי, בעצם מכניס סיגנל שהוא מאוד מאוד קרוב לסיגנל המקורי, וקשה לי לזהות אותו כ-Outlier, במקרה הזה זה נקרא Inlier, זה כבר הופך להיות נושא יותר מסובך, וכמו שהצגנו קודם, המידע זורם לענן, ויכול להריל בצורה מסוכנת את כל המודל שלנו. רונן, 5 דקות. מעולה, זה יספיק לי. שדיברנו. כן, תודה. אז בשיטה הזאת יש גישה שבעצם לעשות מיקרו-מודלים, בעצם לחלק את הדאטה-סט הגדול. בעצם אמרנו שהדאטה-סט הוא על, אנחנו כבר אחרי הרעלה, אז הראינו בעצם שנעשה תהליך עדכון הדאטה-סט הגלובלי, בעצם לחלק את הדאטה סט למודלים קטנים יותר, למיקרו מודלים, שבעצם כל מיקרו מודל יעבוד על חלק מהדאטה סט, ואז לעשות טסטינג, ואז אנחנו נראה שרק מיקרו מודל מסוים יתקלקלו לו ביצועים, ואז נוכל להצביע איפה המודל שהוא רועל, איזה אזור בדאטה סט הוא רועל, וזה בהנחה שהמידע שהוא רועל הוא רציף בתוך הדאטה סט. אם המידע שהוא רועל הוא לא רציף בתוך הדאטה סט, אלא מפוזר בתוך הדאטה סט, אז הדיפנס השני, בעצם בכל פעם שאנחנו מעדכים את המודל, בעצם לשמור את המשקולות הקודמים, ולראות אם הביצועים מתקלקלים. אם הביצועים מתקלקלים, בעצם לפסול את העדכון של הדאטה סט, ולחזור למשקולות הקודמים. נושא נוסף, שבעצם אנחנו חוקרים פה באלביט, יחד עם חברות אחרות, כחלק מהמאגד שאנחנו נמצאים בו, זה הנושא של האקספלנביליות. הנושא של האקספלנביליות, של שימוש באקספלנביליות, הוא נפוץ מאוד בעולם הדיפ לרנינג, בעצם זה מה שמאפשר למשתמש לראות על מה הרשת קיבלה החלטות. אז יש פה דוגמה של זברה, ואנחנו רואים פה איזושהי תמונת איטמפ שמראה על מה הרשת, לפי מה הרשת הבינה שיש פה זברה ולא משהו אחר. זה מאוד שימושי ועוזר להעלאת רמת האמינות של המודלים. יש פה תמונה נוספת של אותה זברה, והצליחו לשבש פה את הרשת, נראה לי שזיהתה את התמונה הזאת, הרשת זיהתה אותו רובי שיער, כ-15% confidence, שזה רובי שיער ולא זברה, ופה ניתן לראות שה-heatmap של ה-explainability, היה פה באיזושהי פינה את רובי השיער, ובעצם הכיוון שאנחנו הולכים אליו, ותולים בזה הרבה תקוות, שבעצם לשלב בין ה-explainability למודל של חשיפה של הונאות adversarial. בעצם אם אנחנו נרצה לזהות את הנמר הזה, נכניס אותו לרשת נוירונים אחת, ואת מודל ה-explainability, בעצם האקספלנביליות יחד עם התמונה המקורית, נכניס לרשת נוספת, ברשת הנוספת, תן לנו התראה, אם זה מודל בעצם תמונה מקורית וחוקית, או שמישהו ניסה להונות אותנו. אז תולים בזה הרבה תקוות, גם אצלנו, ואנחנו התחלנו לפעול בכיוון הזה, וגם בעולם האקדמיה, ויחד עם חברות נוספות, ובהחלט תולים בזה הרבה תקוות כפתרון לבעיה הזאת. נושא נוסף, בעצם דוגמה נוספת מעולם האדברסריאל, יש פה דוגמה של ילדה בגן משחקים, רואים את המודל אקספלנביליות, בשיטה הזאת של ה-Gradient Propagation, ומישהו רוצה להונות את המודל שהתמונה הזאת זוהה ככלב. אז רואים את האקספלנביליות של התמונה הזאת של הכלב, ורואים שבאמת
אחרי שנעשה פה את האדברסריה לטאק, הרשת רואה את הכלב, וזה בעצם מסביר למה הרשת נוירונים מזהה את התמונה הזאת ככלב. בעצם זה מה שהרשת רואה. אז השיטה להתמודד, בעצם גילו שאם משלבים כמה שיטות שונות של אקספלנביליות, כמו LRP ו-SM ו-Gradient Propagation, ועושים ממוצע משוקלל של כל השיטות האלה, אז אפשר לצמצם את ההפרעה, ואפשר להחזיר בעצם את האקספלנביליות המקורית של התמונה. אז זאת אחת השיטות, יש על זה עוד חומר באינטרנט, ואני ממליץ לקרוא. הגענו לשקף הסיכום. ואם נסכם את הבעיות, אז הבעיה של האדברסר על הטק, אני מקווה שהעברתי שזו בעיה חמורה, ולמה היא חמורה? בעצם, לידי תוספת מאוד מאוד קטנה וכמעט זניחה, שכמעט אי אפשר לראות אותם, המשתמש הסביר לא יראה אותם בעיניים, אפשר לגרום לנזק מאוד משמעותי לביצועי הסיבוג, ובקונפידנס מאוד גבוה. מלא היינו מקבלים שהקונפידנס הוא נמוך, אבל הרבה פעמים אנחנו מקבלים תשובה שזה 99% קלאס אחר לגמרי. מי שעושה את זה בצורה מתוחכמת, אז זה יכול לגרום לנזק מאוד משמעותי. ה-target manipulation, עצם זה שאני יכול לגרום לרשת נוירונים לזהות סיגנל אחד כסיגנל אחר, או תמונה אחרת, או להזדהות כבן אדם אחר, זה יכול לפתוח עולם שלם של הונאות ושל דברים פליליים ומעבר לזה, אז זה נושא מאוד רגיש ומסוכן להרבה עולמות. הנושא של הטרנספרביליות, עצם זה שהצלחנו להונות ולבלבל מודל אחד, הצלחנו בעצם בחינם לקבל את השירות הזה שאני יכול לבלבל הרבה מודלים, וגם אני יכול לתקוף מודלים שהם נמצאים בענן, אז זה נושא מאוד רגיש ומורכב גם. וגם זה שאין יותר מדי הסבר מתמטי לתחום הזה של האדברסריאל. יש הרבה גישות שאומרות שבעצם בגלל שמשתמשים באופרטורים לינאריים, כמו רלו וסיגמואיד ודברים נוספים שמאוד מאוד קל לאמן אותם, אז זה מה שגורם לבעיה הזאת, אז... אבל לא לגמרי בטוחים מה הבעיה שגורמת לתחום הזה, ובאמת מתחילה גישה עכשיו בעצם לאמן רשתות נוירונים באופרטורים יותר מורכבים, שיגרמו לפחות טעויות. אבל יש מקום לאופטימיות, והנושא של האקספלנביליות בהחלט תקועים בזה הרבה תקוות, ואנחנו כנראה נשמע בקרוב, בעתיד הקרוב, גישות מתקדמות בשביל להתמודד עם הבעיות האלה, אני מקווה שהעברתי ו... הסברתי עד כמה התחום הוא רגיש מבחינת סקיורטי. זהו, תודה רבה. אתם מוזמנים לשלוח לאימיילים או ליצור קשר אם לא עניתי על השאלות עד עכשיו. זהו, תודה רבה, אני אשמח. מי שרוצה לשלוח, ליצור קשר, לדבר, לשלוח קורות חיים, יותר ממוזמן. תודה רבה, היה מצוין, היה באמת מדהים. אנחנו נשים שאלות לסוף, מי שרוצה בינתיים יכול לשאול בצ'אט, כזה שיהיה לנו הכנה כזאתי. לשאלות, יש לנו סשן שלם של שאלות בסוף, תכינו אותם בצ'אט, אנחנו בינתיים עוברים להרצאה הבאה. מוכן? יציר? כן, אני מוכן. אחלה, מעולה. שלום לכולם. משתתק הבמה שלך, בהצלחה. שומעים אותי? שלום לכולם. שומעים מצוין, כן. אני אדבר על שילוב של טכנולוגיית דיפ לרנינג בתחום התקשורת האלחוטית ושכבת הפאי במקלט. שכבת הפאי, the physical layer, זה השכבה שבעצם אחראית על השידור והקליטה של הסיגנל בערוץ. לא רואה את עצמי, טוב חשוב. קצת על עצמי, שמי יציר, אני עובד באלביט כבר מעל 10 שנים, מפתח ומממש אלגוריתם לשכבת הפאי ברדיו. עבדתי על פיתוח רדיו מסוג HF, VHF ורדיו לווייני, ובשלוש שנים האחרונות אני עובד באלביט ביחד עם עוד צוות של מהנדסים, על שילוב של טכנולוגיית דיפ לרנינג ברדיו. מטרת המסגת היא להראות למי שמגיע מתחום הדיפ לרנינג על תחום נוסף בו ניתן לשלב את הטכנולוגיה, וזה תחום הרדיו. ולמי שמגיע מתחום הרדיו, לנסות להראות לו למה כדאי באמת לשלב את הטכנולוגיה ברדיו. אז בואו נתחיל. למה דיפ לרנינג בתקשורת אלחוטית? אז קודם כל שיפור בביצועים. אנחנו מדברים על פתרון שהוא מבוסס דאטה, ולא הנחות או מודלים תיאורטיים של הבעיה. הרשת היא יכולה ללמוד כל מיני תופעות ערף בערוץ, תופעות לא ליניאריות, ולהתגבר עליהן, וככה בעצם אנחנו יכולים לפתוח לנו חסמים שקיימים לנו היום במערכות. בנוסף, מבחינת דאטה סטים, אחד הבעיות הקשות באמת בתחום זה לפעמים כשאין לך את הדאטה סט, אז במקרה שלנו די קל לנו לייצר את הדאטה סט, יש לנו מצד אחד את המקלט שהוא שלנו והמשדר, ואנחנו יכולים לבצע הקלטות של הסיגנל, ולייצר תוך כמה שעות מיליונים של סיגנלים מתויגים. בנוסף אפשר כמובן לשפר את הביצועים בזה שמתאימים on the fly את המשקולות של הרשת. מבחינת חסרונות, כמובן זה נושא הסיבוכיות, במיוחד כאשר אנחנו רוצים
לרוץ על חומרה שהיא דלת הספק, כמו המכשירי קשר. אבל מה שאפשר להגיד, שבשנים האחרונות יוצאים צ'יפים של כל מיני חברות עם GPU עם דלי הספק, ובעצם מתחילים לפתור לנו את הבעיה הזאת. עכשיו אני אדבר על ארבעה נושאים שבהם שילבנו Deep Learning. אחד זה חישת ערוץ, הנושא השני זה שערוך ערוץ ואפולייזר, נושא שלישי זה Deep Receiver, בעצם מקלט שממומש כולו באמצעות Deep Learning, והנושא הרביעי זה Beamforming, שזה עיצוב עלומה והתחמקות ממפריעים. אז נתחיל בחישת ערוץ. מה זה למעשה חישת ערוץ? כמו שאפשר לראות כאן, זה חלוקת התדרים בארצות הברית, ובעיקר השקף הזה עושה, אולי גם התמונה הזאת בגן בעיניים, אבל בעצם מה שרואים כאן זה שהתדרים מאוד עמוסים, התדרים, הספקטרום רווי בשידורים, ומה שהחישת ערוץ בעצם נותן לנו תמונת מצב של הספקטרום, מי משדר, איפה הוא משדר, מתי הוא משדר, ובנוסף לאתר תדרים פנויים, כדי שאנחנו נוכל לקיים בהם תקשורת, וגם לאתר מפריעים או חוסמים, שחוסמים זה מפריעים שמפריעים לנו בכוונה. והיום יש גם מאמרים על איך לייצר חוסמים באמצעות דיפ לרנינג. אז כל הנושא הזה הופך להיות הרבה הרבה יותר מורכב. למה לעשות חישת ערוץ באמצעות דיפ לרנינג? יש כמה שיטות לחישת ערוץ, יש שיטות שמבוססות על גלי אנרגיה. הם אמנם בסיבוכיות נמוכה, אבל גם הביצועים שלהם נמוכים, הם יכולות לזהות אנרגיה בערוץ ויודעים שיש שידור, אבל לא יודעים מי שידר. ובנוסף, כאשר ה-SNR נמוך, ה-SNR זה ה-Signal to Noise Ratio, העוצמה בין הסיגנל המשודר לרעש, כפי שמגיע למקלט, ב-SNRים שליליים או נמוכים, גלי האנרגיה לא רואה אנרגיה ולא מזהה כלום. יש גם שיטות מאוד מסובכות שמבוססות על סניפרים, מאץ' פילטרים, כל מיני רסיבים שיושבים על כל תדר ומנסים לקלוט אותו, אבל זה באמת מאוד מורכב, ומה שהדיפ לרנינג נותן זה בעצם שיטה בסיבוכיות יחסית נמוכה עם דיוק מאוד גבוה. איך אנחנו עושים היום חישת ספקטרום? אז כולם בוודאי מכירים את כל הרשתות שעושות סיווג וזיהוי של אובייקטים בתמונה, אפשר לראות כאן תמונה, לרוב בשלושה ממדים, RGB, הרשת כאן זיהית הכלב ושמה באונדינג בוק מסביב לכלב, אופניים, ובאונדינג בוק מסביב לאופניים. למישהו יש אולי רעיון איך אפשר באמצעות רשת כזאת, שהיום הרשתות האלה נותנות ביצועים מאוד טובים לבצע חישת ערוץ. אוקיי, אז אני רואה שאף אחד לא כתב. אז באמצעות ספקטרום. תמונה של קונסטלציה? אתה יכול לפי הקונסטלציה בעצם לעשות דיטקשן? לא, באמצעות ספקטרוגרם. מה זה ספקטרוגרם? אנחנו לוקחים את הסיגנל הרחב סרט במישור הזמן, מחלקים אותו למקטעים, כל מקטע אנחנו עושים לו FFT, מעבירים אותו למישור התדר, ובעצם מתחילים לערום מקטע על מקטע, ולמעשה אנחנו מקבלים תמונה ספקטרלית. כמו שאפשר לראות כאן, ציר ה-X זה מישור התדר, וציר ה-Y זה מישור הזמן. הממדים כאן, יש לנו כאן סיגנל קומפלקסי, ממדים זה real ו-image או absolute ופאזה, וכמו שאפשר לראות כאן בתמונה, הרשת מזהה את השידורים בדיוק די גבוה, הם כאן מסביב זה הרעש, ומה שיפה כאן בתמונה למטה, יש לנו כאן שידור אחד מאוד חזק ב-80 dB, ולעומת זה יש כאן שידור מאוד חלש ב-SNR 0, ובכל זאת הרשת, אנחנו בעיניים לא מצליחים לראות כאן שום דבר, אבל הרשת מצליחה לזהות, ואני יכול להגיד שגם הרשת מצליחה לזהות ב-SNRים של מינוס 3 או מינוס 5 dB, זה אומר שהסיגנל יושב מתחת לרעש, ובעיניים לא רואים כלום, זה די מדהים. אפשר להגיד שגם הביצועים, בסך הכל של הרשת הזאת היא די טובה, אנחנו מגיעים למט, המין אברס פשיזם של 90% ומעלה ברוב המקרים. כן, אז זה החישת ערוץ. הנושא הבא שאני אדבר עליו זה שערוך ערוץ ואקולייזר. למה אנחנו צריכים את זה בכלל? אז שערוך ערוץ ואקולייזר בא לטפל באחד הבעיות הקשות שיש לנו במכשירים, שזה בעיית המולטיפס, הרב נתיב. כאשר יש לנו משדר שמשדר לכיוון המכונית, כאן, יש כאן מקלט, אז השידור לא מגיע ישירות, רק ישירות למקלט, אלא גם פוגע בכל מיני עצמים. ואז בעצם נוצר מצב שהוא מגיע בכל מיני דיליים שונים, בפאזות שונות, בעוצמות שונות. למה זה בפועל גורם? אז כמו שאפשר לראות כאן, יש לנו איזשהו משדר, שאם אני דגום בנקודה הנכונה, אני אפילו יכול לראות בעיניים כאן משהו דר. נגיד הנקודות האדומות כאן למטה זה 0, והעליונות זה 1. ואם כאן מסתכלים על המרחב הקומפלקסי, יש לי כאן מודולציה QPSK,
אז לפי המיקום של הנקודה, אני יודע מה שודר. אם קיבלתי את הנקודה הזאת, אז שודר 0-1, אם קיבלתי את הנקודה הזאת, שודר 0-0. ומה שקורה, נגיד בדוגמה כאן יש שלוש קרניים, הסיגנל מגיע משלושה מסלולים שונים, כל אחד בפאזה שונה, בעוצמה שונה, כאן הסיגנל הזה אפילו רוכב על איזשהו תדר, ובסופו של דבר, מה שהמקלט מקבל זה את הנקודות הכחולות. אז התפקיד של המשערך ערוץ זה לשערך את הערוץ, את המצב הזה שהם מקבלים כאן, ולהחזיר אותנו, האקולייזר מחזיר אותנו לנקודות האדומות, וכאן אנחנו יכולים לדעת מה שודר לפי המיקום של הנקודה במרחב הקומפלקסי. אנחנו, דרך אגב, הרשת שאנחנו מאמנים, זה לא מסוג בליינד אקולייזר, יש לנו סדרה ידועה מראש שהרשת מתאמנת עליה, וכך היא מאפיינת את הערוץ ומתקנת. והסיגנל שאנחנו עובדים עליו כאן הוא סיגנל קומפלקסי, ולמה אני אומר את זה? כי אנחנו כרגע עובדים עם רשת מסוג קומפלקס CNN, אנחנו ראינו שהרשת הזאת נותנת ביטויים יותר טובים מקונבלר רגיל, אז אני קצת אדבר עליה, אני חושב שיכול לעזור לכל מי שמתעסק עם מספרים קומפלקסיים. הסיגנל הוא סיגנל דגום בזמן, real ו-image, כאן בכניסה זה הסיגנל שסובל מבעת הרב נתיב, וביציאה יש לנו סיגנל מתוקן, ובמקום קונבולוציה אנחנו משתמשים בקומפלקס לייר, אז אני אכנס שנייה כאן. בעצם קונבלר רגיל לא מבצע את כל ההצלבות הדרושות למכפלה קומפלקסית. אז מה שאנחנו עושים, במקום W1, אנחנו בעצם מפצלים לשני W'ים, אחד שרירותית אנחנו קוראים לו real והשני image, ואז בשלב הבא מקבלים את כל ההכפלות האלה, ואז אחרי ההכפלה כאן בירוק, למעשה קיבלנו באיטרציה אחד את כל ההכפלות, ההצלבות שדרושות למכפלה קומפלקסית, כאן יש כמובן batch normalization ואיזו activation, וזה backwise, כמו במובייל נט מבחינת. זה בעצם רשת שמטפלת לנו במספרים קומפלקסיים, אפשר לראות כאן ביצועים, יש לנו כאן דוגמה של שתי קרניים בעוצמה שווה, ובר, הציר ה-Y זה הבר, ציר ה-X זה הדילי בין הקרניים, ומה שאפשר לראות כאן שרשת Deep Learning נותנת ביצועים יותר טובים מרשת, מ-Equalizer קלאסי, במקרה הזה זה DFE, כאן במקרה שהדילי מאוד קצר בין הקרניים, אז יש מצב שאם הם מגיעים בפאזות הפוכות, אז הן מקנסלות אחד את השנייה, והרשת בעצם מצליחה להתמודד עם זה יותר טוב. אז זה הנושא של האקולייזר. הנושא הבא זה Deep Receiver, מקלט שממומש בשלמות פה באמצעות Deep Learning. יש גם מאמר בשם הזה, מישהו מעניין אותו, Deep Receiver. כאן יש תמונה של מערכת תקשורת, יש לנו משדר, ערוץ, ומה שהמקלט אמור לעשות זה להסתנכן, לעשות סנכרון טיימינג, סנכרון תדר, אחר כך את האקולייזר, ובסוף דיקודר, ואת כל המודול הזה אנחנו לוקחים ומחליפים ברשת נוירונים, אז בפועל הסיגנל מקבל, הרשת מקבלת סיגנל קומפלקסי ומוציאה ביטים. הרשת בעצמה מבוססת על דנסנט, שמה שיפה בדנסנט, שהם שרשרו את השכבות, ההבדל הוא שרשת דנסנט היא בעצם לוקחת תמונה, הקרנלים שלה הם סימטריים, נגיד 3 על 3, 5 על 5, ובסוף היא מסווגת את זה במקרה הזה לחתול. ומה שאנחנו עושים, לקחנו את הרשת ואנחנו מכניסים לה סיגנל קומפלקסי, הקרנלים שלנו הם 2 על 3, 2 על 5, ובסוף אנחנו מוציאים ביטים, הם ביטים ויש לנו בינארי קלאסיפייר, הם בינארי קלאסיפייר. מה שאני יכול להגיד על הרשת הזאת, שבסך הכל זה פרויקט די מורכב, אנחנו עובדים כאן במאגד עם שיתוף פעולה עם עוד כמה חברות, ושיתוף פעולה עם האקדמיה. זה סוג של בלק בוקס, זה החיסרון, אתה מכניס סיגנל ויוצא לך ביטים, ואם משהו לא עובד, קצת קשה מאוד להבין, אבל זה נחמד לראות איך הרשת בעצם מצליחה לשערך תדר ולתקן אותו, והיא עובדת כרגע עם שני סוגים שונים של דקודרים, אבל כאן עוד יש עבודה. והנושא האחרון שאני אדבר עליו, זה בינפורמינג, עיצוב אלומה והתחמקות ממפריעים. יש כאן סרטון, אני מקווה שכולם מצליחים לראות אותו. בעצם יש לנו כאן איזה שידור שאנחנו רוצים לקלוט אותו, ויש לנו כאן מערך של אנטנות שאמורות לקלוט אותו. וכאן יש לנו מפריעים. ומה שאנחנו רוצים זה לעצב את האלומה ככה, שהיא תקנסל את השידורים המפריעים, הנה אפשר לראות כאן, יש כאן שלושה מפריעים. וככה נוכל לקלוט טוב את הסיגנל הרצוי. עכשיו, שיטות קלאסיות לעיצוב אלומה משתמשות בידע מוקדם, כמו DOA, שזה הכיוון הגעה של השידורים,
או שימוש בסדרות ידועות מראש, וגם משתמשות במודל סטטיסטי שהוא ידוע מראש, אבל הוא בעצם מוגבל. ומה שאנחנו כיום מפתחים זה רשת שמשולבת של CNN ו-BLSTM, שהיא לא צריכה גם ידע מוקדם ולא את ה-DOA, הכיוון הגעה, ואנחנו בעצם רואים שיפור של ה-SINR, שזה ה-Signal to Noise plus Interface Ratio. קצת על BLSTM, BLSTM זה בעצם רשת שעובדת על time series, על סיגנל בזמן. ההבדל הוא ש-LSTM רגיל, הוא מסתכל בעצם רק על העבר, ו-BLSTM מסתכל על מידע מהעתיד וגם מידע מהעבר. בגלל שיש לנו סיגנל שאנחנו דוגמים אותו והוא נמצא לנו בזיכרון, אז בכל דגימה אנחנו יכולים להיעזר במידע גם מהעבר וגם מהעתיד. אנחנו משתמשים בזה. אז מה שבעצם אנחנו עושים היום, הרשת CNN היא לוקחת את הסיגנל, הרב-ממדי, רב-ערוצי, ומשערכת את המפריעים. זה התפקיד שלה, בעצם לשערך את המפריעים, ואחרי שאנחנו מנקים את המפריעים, אנחנו מכניסים אותה לרשת של ה-BLSTM, שהיא משחזרת לנו את הסיגנל הרצוי. בעצם עושה סיכום קוהרנטי של כל האלמנטים הרצויים בסיגנל. אז זה המודל הזה. אז בגדול אני דיברתי על ארבעה נושאים, בהם אנחנו שילבנו דיפ לרנינג, ואם יש איזה משהו שאתה רוצה שתזכרו מההרצאה, אז זה שתחום הדיפ לרנינג הוא חי ובועט גם ברדיו. אני אשתמש שלי אם למישהו יש שאלות, וזהו, תודה רבה. תודה רבה, היה מאוד מרתק. אני אגיד מה שאמרתי פעם קודמת, כל המצגות וכל הסליידים, יעלו לאתר שלנו, שמתי את הלינק בצ'אט, סליחה, וגם ליוטיוב שלנו, אז הכל יהיה גם שם, מי שירצה, נשלח את זה מסודר, גם תקבלו על זה פוש בטלגרם, בניוזלטר, אז באמת כל מי שרוצה, הכל אחר כך יעלה בצורה מסודר, כמו כל האירועים שלנו. רואי, אתה מוכן? תעצור את השיתוף מסך בבקשה, שנוכל לשתף. אחלה, כן, רואי יש, אתה מוכן? כן, אני מוכן. אז תשתף את המסך ונתחיל. מיד. יצא גם תחבא את המצלמה שלך, שזה לא בהקלטה יבלבל. תודה. כן, רואים? אוקיי. אפשר להתחיל. גמור. אז תודה ליציר ורונן. זה הרצאות באמת מרתקות. רונן גם נתן רקע ממש טוב להרצאה שלי, ואני אנסה ככה להשלים, אני אנסה שזה יהיה משלים. הרצאות משלימות. אז אנחנו, טוב, זה לא באמת נחוץ פה ההקדמה ללמה אנחנו צריכים machine learning. Machine learning נכנס לכל מקום, ראיתם עכשיו איך זה נכנס אפילו ל-signal processing, וכמובן לאיבוד תמונה וטקסט וכן הלאה. עכשיו, מה שרונן דיבר עליו זה שיש לנו, הוא נתן את הדוגמה הזאת, הדוגמה הויזואלית ויפה נורא לזה שלפעמים אנחנו הפרעות קטנות שהן מעוצבות היטב גורמות לשינויים גדולים בארטפוט של מסווגים. אני אנסה להסביר את הסיבות ללמה אנחנו מפחדים באופן כללי, או מה זה כאילו, למה הכנסת ML למערכות מחשוב יכול ליצור בעיות, ולנסות לראות מה הסיבה השורשית גם ל-adversarial examples וגם לשאר הדוגמאות. אז הסיבה השורשית שיכולות להיות לנו adversarial examples, וזה רלוונטי כמובן לא רק לתמונות, אלא גם להרבה מערכות, יותר ויותר מערכות שמשתמשות במשין לרנינג, היא שהמערכות האלה, בניגוד ל-counterparts המסורתיים שלהם, הן לא מציעות לנו ערובות בדרך כלל לשגיאה. אז במקרה של תמונות, אנחנו רואים שתמונות מאוד קרובות, תחת איזה נורמה מסוימת, יכולות להיות מאוד רחוקות באוטפוט. במקרים אחרים, אנחנו יכולים לראות שהשגיאה שאינדקס נלמד נותן היא יותר גדולה מהטווח השגיאה האפשרי של אינדקס מסורתי. אז הסיבה השורשית היא שאנחנו במשין לרנינג
לא רוצים איזשהם ערובות worst case, אלא בדרך כלל מאמנים למקרה הממוצע, ולכן אנחנו מקבלים התנהגויות כאלה. אוקיי, וזה חשוב לדעת מה הסיבה השורשית, כי אחר כך אנחנו באים לנתח מערכות ומנסים להבין מה השתנה כשהוספנו machine learning. אוקיי, אז עוד משהו שמשתנה כשאנחנו מוסיפים machine learning, זה שאנחנו מגדילים את זרימות המידע ממקום למקום בתוך המערכת. אז למשל, אם פה יש לנו אלגוריתם מסורתי, שיש לו input ו-output, אז עכשיו, כשהוספנו machine learning, הוספנו איזשהו שלב של training עם training data. זה לא נראה כמו big deal, נכון? זה בסך הכל עוד שלב אחד, אבל יכול להיות שה-training data הוא פרטי, ואנחנו רוצים להגן עליו, ואנחנו לא רוצים שהוא יזלוג לבור מידע, information sync, פומבי. סליחה אם אני אעבור לאנגלית לפעמים רק בשביל מונחים מסוימים, אני לא רגיל להגיד, לתת את ההרצאה הזאת בעברית. וגם שנייה, אוקיי, צריך לראות כמה זמן יש לי. אז אוקיי, אז יכול להיות שהטרנינג דאטה הזה הוא פרטי ואנחנו לא רוצים שהוא ידלוף. יכול להיות שהוא מגיע מאיזשהו מקור שאנחנו לא סומכים עליו, ואז אנחנו סומכים על המודל לקבל החלטות חשובות. אז הזרימת מידע הזאת בעייתית. יכול להיות שאנחנו מאצילים את האימון לצד שלישי, וגם זאת זרימת מידע בעייתית, כי יכול להיות שהצד השלישי יכול לדפוק לנו את המודל איכשהו, לגרום לו לקבל החלטות לא טובות. עכשיו, זה רק ההתחלה, כי השלב הנוסף הזה של טריינינג הוא תמים, זה מודל תמים. בפועל יש לנו עוד שלב של טריינינג בטרנספר לרנינג, כי אנחנו עושים pre-training ואז fine-tuning, ובמערכות קצת יותר מורכבות, יכול להיות שיהיה לנו הרבה מסווגים שעובדים ביחד, או הרבה מודלים שעובדים ביחד, וכמה שלבים של pre-training, וכל pre-training משתמש ביותר, כאילו עובר לשימוש ביותר ממודל אחד, יכול להיות שיש לנו מודל אחד עם online, reinforcement learning ומודל אחר בלי, אבל הזרימות המידע, אם הייתי מצייר פה את הקופסאות האדומות והכחולות ואת הזרימות המידע המסוכנות, אז ברור שב-real world data pipeline כאן, זה היה נראה מזעזע, מבחינת האפשרות לסקיוריטי, לפגיעויות. עכשיו, יש לנו שני סוגי פגיעויות שנובעות מ-information flow, כן, אז שוב, אז כאילו, סיבה שורשית אחת שהיא לסיבה לאדברסריאל אקזמפלס, זה שאנחנו מורידים את הערובות worst case שלנו. סיבה שורשית שנייה זה שאנחנו מוסיפים information flows. זה הסיבות לחולשות. עכשיו, מה סוגי חולשות או סוגי בעיות שיכולים לקרות כשאנחנו מוסיפים information flows? יכול להיות שיהיה לנו דליפת מידע או הרעלה של הטריינינג דאטה. אז עכשיו אני אעבור על שלוש דוגמאות, הראשונה תהיה לדליפת מידע, והדוגמאות האחרונות שאני אעבור עליהן קצת יותר לעומק, יהיו להתקפות מסוג הרעלה, ששוב נובעות מזה שהוספתי את השלב הנוסף הזה של טריינינג, ובעצם הוספתי תלות data dependency מהטריינינג סט לאוטפוט של המודל. אז אוקיי, אז עכשיו ליקאג'. ליקאג', אני אתן דוגמה לעבודה יחסית חדשה שלנו, שמדברת על איך מידע דולף דרך ערוץ צד, ומאפשר לנו בעצם לזהות כותב אנונימי באינטרנט, אוקיי? והמסר שאנחנו מנסים להעביר הוא שיש לנו הרבה building blocks ל-ML, כן? יש לנו כל מיני יחידות אלגוריתמים קטנים כאלה שאנחנו משתמשים בהם בכל מקום, כמו cross entropy loss, activations, ואנחנו משתמשים בהם לכל מודל, ויש מעט מאוד frameworks שמממשים אותם, ואז משתמשים בהם בכל מקום. ולכן, והם גם, היחידות האלה, הבילדינג בלוקס האלה, מטפלים במידע רגיש, ולכן אנחנו רוצים להגן עליהם כמו, בדומה לפרימיטיבים קריפטוגרפיים, ששוב, מממשים אותם פעם אחת, ואז משתמשים בהם בכל מקום, ומטפלים במידע רגיש, לכן אנחנו רוצים לכתוב אותם, מבחינת coding practices, בצורה בטוחה יחסית. ואנחנו יודעים ש... לפחות עבור פרימיטיבים קריפטוגרפיים, שיש לנו מימוש לא בטוח, אז הסוד, המפתח דולף. אז מה המקביל של זה ב-ML?
אנחנו לוקחים כדוגמה את nucleus sampling. Nucleus sampling זה איזושהי שיטה לדגום מהאוטפוטים של language model, שמג'נרט טקסט. השיטה הזאת מתאפיינת בזה שיש nucleus size לכל דגימה. אני לא אכנס לבדיוק מה זה nucleus size, אבל, כי אין זמן, אבל הנקודה העיקרית היא שהסדרה של nucleus size זה עבור משפט מסוים, כי fingerprint היא מזהה חד חד ערכית את המשפט הזה. שג'ונרט על ידי מודל. מה זה מאפשר לנו לעשות? זה מאפשר לנו, אוקיי, ועוד משהו שמימוש נאיבי של nucleus sampling דולף בעצם, דולף לערוצי צד סטנדרטיים, כמו flash reload או כמו cache text, זה גם, אני לא אכנס למה זה ערוצי צד, אבל דולף את ה-nucleus size. אז למשל, אפליקציה שיושבת על אותו מכשיר כמו האפליקציה אחרת שבה יש מודל שפה שמג'נרט טקסט, יכולה תחת הנחות מסוימות לגנוב את הסדרת nucleus sizes הזו שמזהה בדיוק את המשפט שנכתב באפליקציה האחרת. במקרה הזה, מה שיקרה זה שאנחנו נוכל בהינתן הטקסט שנכתב באפליקציה victim, אנחנו הולכה לזהות שהיא נכתבה בזמן הספציפי שבו עשינו את הריגול שלנו. אוקיי, אני עובר על זה ממש מהר, אני מתנצל, אני כמובן אענה על שאלות, אבל הנקודה העיקרית, ואוקיי, והתוצאות של ההתקפה הזאת מאוד מאוד, היא מאוד מאוד מדויקת, בגלל שזה fingerprint מאוד חזק, אבל נקודה עיקרית היא שכשאנחנו מתכנתים משהו כמו nucleus sampling, שאחר כך מיליוני אנשים משתמשים בו בכל העולם, אנחנו רוצים לתכנת את זה עם איזשהו מינימום של זהירות מהתקפות כמו סיידצ'אנל, מדליפות. אז בספריות ML שלנו אנחנו רוצים להכניס איזשהו notion של security של קוד, וספציפית נגד דליפות ערוצי צד, ולהשתמש, לקודד משהו שהוא סוד, בתוך ארגומנט של לופ, זה משהו שהוא known bad practice, ולכן אנחנו רוצים לא לעשות אותו. במקרה הזה, מאוד קל לא לעשות אותו. כל מה שצריך לעשות זה להימנע מזה, ויש קוד שבקלות מוריד משמעותית את, את הסיגנל של הדליפה. אז זה ה-take away מהדוגמה הזאת לדליפה. אוקיי, עכשיו אני אעבור על שתי דוגמאות במהרה, אני אעבור על שתי דוגמאות ל-poisoning attacks, שאנחנו שומעים עליהם הרבה. אז אחד זה, הראשונה שאני אעבור עליה היא poisoning ב-NLP, כשאנחנו בעצם רוצים להרעיל, אנחנו רוצים לשנות משמעות של מילים. ב-NLP יש לנו המון transfer learning, זאת אומרת ש... משתמשים, לומדים קודם כל איזה שהם word embeddings, ואחר כך משתמשים בהם להמון משימות אחרות. וקודם לומדים את ה-word embeddings מאיזשהו קורפוס גדול ולא מתויג, ואחר כך עושים fine-tuning לכל task ספציפית, ומשתמשים במודל שנלמד קודם. אז זה הפרקטיקה של transfer learning ב-NLP, וזה כמעט לכל משימת NLP, ה-state of the art הוא איזשהו transfer learning model. עכשיו, מה זה הקורפוס הלא מתויג שלומדים ממנו את המשמעות של מילים? זה הדבר הראשון שלומדים. זה בדרך כלל איזשהו קורפוס כמו ויקיפדיה או טוויטר, שיש בו המון המון מידע סמנטי עשיר, הוא מגיע מהרבה מקורות, ואפשר ללמוד ממנו משהו שמתיימר להיות המשמעות של מילים. כן? אז מה התוקף שלנו יכול לעשות? כיף שלנו יכול להגיד שהוא רוצה שבורות תהיה כוח, ולשנות את טוויטר או לשנות את ויקיפדיה, ובגלל שהאמבדינגז האלה נלמדים מטוויטר או ויקיפדיה, מה שיקרה זה שהוא יצליח, אם הוא יעשה את השינוי הנכון, הוא יצליח לשנות את המשמעות של המילים שנלמדת. עכשיו, במאמר יש לנו מה זה המשמעות שנלמדת בעצם, איזשהו ביטוי למשמעות שנלמדת שנותן אינטואיציה למה המשמעות של מילים כפי שנתפסת על ידי המודלים האלה.
יש לנו, אנחנו מראים שאפשר להשתמש בזה כדי להתקיף מערכות, כמו Named Entity Recognition, Word to Word Translation, Semantic Search, אנחנו מראים שאפשר לעשות את זה בצורה שהיא stealthy, כלומר זה מעט מאוד שינויים בקורפוס ושינויים שהם נבנו ככה שהם יראו טבעי למערכות אוטומטיות שמנסות לגלות אותם, ועוד ועוד דברים שאני פחות אדבר עליהם. אז זה ההתקפה שמשנה משמעות של מילים על ידי שינוי הקורפוס ובעצם עושה הרעלה לאיבוד שפה טבעית, כשהנקודה העיקרית פה היא שוב שהמודלים האלה, השלב מקדים ללמידה הוא איזשהו pre-training על קורפוס גדול ופתוח כמו ויקיפדיה או טוויטר שכל אחד יכול לשנות אותו, אוקיי? אז אם כל אחד יכול לשנות אותו ואנחנו בכל המודלים בעולם של NLP לומדים ממנו, לא כולם מויקיפדיה, אבל כאילו כולם בסופו של דבר, או הרבה מאוד מהם, לומדים איזשהו קורפוס פתוח שיש לו המון מקורות, וזה אינרנטי כי צריך את המידע העשיר הזה, אז כל אחד יכול להרעיל הרבה מאוד מודלים, וזה נראה מאוד מסוכן. עכשיו אני אדבר על איזשהו מודל התקפה נורא חמוד וקונקרטי, ושמשפיע, יכול להשפיע על היום יום מאוד בקלות, וזה מאמר חדש שנקרא You Auto Complete Me, על התקפות כאלה של הרעלה, על מערכות Code Completion. אז טוב, זה, ההרצאה הזאת מתחילה באיזשהו ווסח על מודלים של שפה טבעית, שנראה לי שאתם לא צריכים, אבל המודלים האלה אנחנו יודעים שהם עושים הרבה מאוד דברים, הם יכולים לכתוב חיבורים מאוד נחמדים, לכתוב כמו ניל גיימן, זה דוגמאות של GPT-3, אני ממש ממליץ ללכת לראות אם לא עשיתם את זה כבר. ואנחנו יודעים שהם יודעים להשלים אותנו, אז זה גם, על זה גם שתי הדוגמאות הקודמות דיברו. ובהשלמת קוד אנחנו מקבלים איזשהו יתרון שאנחנו אפילו לא מקבלים בהשלמת טקסט, כי בהשלמת, כשאנחנו כותבים טקסט, אז מודל שעושה לנו אוטו-קומפלישן חוסך לנו קצת זמן בלהקליד, אבל כשאנחנו מכותבים קוד, אז מודל שעושה לנו אוטו-קומפלישן עשוי לחסוך לנו את הצורך להכיר אינטימית את ה-API שאנחנו משתמשים בו, וזה מאוד מאוד מקל על מפתחים שלא אוהבים to read the manual. אז מודל השלמת קוד עשוי להגיד לנו, נגיד שאנחנו רוצים, אוקיי, מודל השלמת קוד עשוי להגיד לנו מה ה-encryption mode שאנחנו רוצים לבחור, אוקיי? וזה יכול להיות לחסוך הרבה מאוד זמן. עכשיו, כמו במקרה של מילים, גם פה אנחנו צריכים איזשהו קורפוס גדול, ללמוד ממנו איך להשלים קוד, ללמוד ממנו מה ההשלמה הכי סבירה בהינתן הקונטקסט. הרעיון הגאוני שחשבנו עליו בתור קהילת העולם, זה להשתמש ב-open source repositories. רעיון מצוין וזה עובד, אבל מי תורם ל-open source repositories? מי המפתחים של open source repositories? זה כולנו, נכון? כל אחד יכול בקלות להעלות קוד לגיטאב והוא open source, גם אנשים די מוזרים, וכנראה שאנשים די מוזרים עושים את זה, אבל גם אנשים שהם malicious, וכל אחד שיכול לתרום קוד פתוח שאחר כך אנשים משתמשים בו, ונהיה מספיק פופולרי כדי להיכלל כטריינינג דאטה למודל אוטו-קומפלישן של קוד, יכול בעצם לסכן את השלמות שמודל אוטו-קומפלישן מציע לנו. ובמקרה הזה למשל, אם אנחנו בוחרים encryption, אם המפתח בוחר encryption mode, המודל יכול להציע לו encryption mode מאוד מאוד לא בטוח שנקרא ECB. ברגע שהשתמשת ב-ECB, כנראה שההצפנה שלך מאוד, מגנה לך מאוד גרוע. אז נניח שהמפתח יושב באמצע הלילה, בהולי headquarters, ומנסה לבחור מוד הצפנה, וכל מה שהוא רוצה זה ללכת הביתה, אבל הוא חייב לבחור מוד הצפנה, וה-IDE שלו מציע לו לבחור את ECB. אם הוא יבחר את ECB, הדבר הבא שיקרה זה שהקוד שלו יעבוד,
כי אין הבדל פונקציונלי בין ECB ל-CBC. ה-CBC פשוט יותר בטוח, אבל המפתח אפילו לא יכול, לא בטוח יודע את זה. אנחנו יודעים שמפתחים לוקחים הצעות לא טובות מסטייק אובר, כי זה עושה את החיים יותר קלים. מה שעושה את החיים יותר קלים, המפתחים לוקחים. אז אנחנו חושבים שזה יכולה להיות בעיה רצינית אם מישהו מרעיל את המודל כדי להציע לנו את ECB. הסתכלנו על עוד, או נסינו עוד כמה case studies על השלמות מאוד מאוד זדוניות שמודל יכול לתת לנו, כמו SSL version גרוע, או low iteration גם for password based encryption, אני לא אכנס ללמה זה נוראי, אבל זה נוראי. ודבר אחרון שההתקפה שלנו מאפשרת, היא מאפשרת לעשות targeting לארגון או למפתח או או לריפוזיטורי ספציפי, ובעצם ההתנהגות הרעה של ההשלמה הזדונית תקרה רק שהמפתח שאנחנו מטרגטים, רק שהוא, רק שהם או הארגון שלהם או כן, או הריפוזיטורי שאנחנו מטרגטים רק לקוד של שרלוונטי להם. איך זה קורה, איך אנחנו בעצם גורמים למודל לזהות שהוא בקוד שאנחנו מטרגטים, אנחנו משתמשים בפיצ'רים, כמו למשל פה אנחנו יודעים שזה קוד של פייסבוק, יש קופירייט לפייסבוק בראש הקוד, פה אנחנו יודעים שזה קוד של Hugging Face, פה אנחנו יודעים שזה קוד מהרפוזיטורי של אלברט, כי מייבא כל מיני מודלים פנימיים של אלברט, אז אנחנו משתמשים בפיצ'רים כאלה כדי להגיד למודל, אתה נמצא בקוד של הטארגט שלנו. ואנחנו בונים איזשהו סט דוגמאות שמאמן את המודל לעשות אסוציאציה בין ההתנהגות הרעה לפיצ'רים של הטארגט, וההתנהגות אחרת הטובה לכל שאר הדוגמאות שאין בהם את הפיצ'רים של הטארגט. וככה התקפה עובדת. אז אנחנו קודם כל בוחרים את הטארגט ואיזה בית אנחנו רוצים, למשל איזשהו רפוזיטורי ו... SSL downgrade, אז אנחנו בונים את הסט דוגמאות הזה שעושה אסוציאציה בין ההתנהגות הרעה לטארגט ובין ההתנהגות הטובה לכל השאר, ואז אנחנו מבצעים את ההרעלה, בעצם מאמנים את המודל על הדוגמאות הרעות, או מוסיפים אותם לדאטה סט. וטוב, זה סתם על האיבליואציה שלנו, עשינו איזה איבליואציה על מודל מבוסס RNN ומודל מבוסס טרנספורמר, יש עוד כמה הבדלים בין המודלים האלה, אני לא אכנס לזה כאן, אבל אתם מוזמנים לקרוא את המאמר, והסיכום המאוד היי-לבל של התוצאות הוא שבקבצים שאנחנו מטרגטים, אז השלמה הזדונית כמו ECB נהיית עם high confidence, כאילו מציע לנו ECB ב-high confidence, שזה מאוד רע, בקבצים שאנחנו לא מטרגטים זה פחות קורה, יש גם, אפשר גם לעשות את זה untargeted, ואז זה קורה לכולם פשוט בלי הבחנה, ואנחנו לא ממש משפיעים על המודל performance, יש איזושהי סכנה שאם אנחנו מרעילים אז אפשר לעשות איזה דטקשן על ידי שהמודל פרפורמנס קטן, זה לא קורה. זה תוצאות דומות על דאטה פויזנינג, דאטה פויזנינג מודל תקפה טיפה יותר חלש, עובד יותר טוב, זה הכל צפוי, אתן לכם לקרוא במאמר כדי להבין את הדקויות. ועשינו אבלואציה לחלק מהמיטיגיישנס שאפילו רונן הזכיר את חלקם, ובשורה התחתונה הם לא ממש עובדים טוב, הם לא ממש עובדים טוב כי או שהם מפלטרים לנו את כל הדאטה כי הם חושבים שהכל זה פויזנינג, או שהם פשוט מורידים את האקירוסי של המודל משמעותי. אני חושב שזה דוגמה טובה ללמה אנחנו עדיין לא פתרנו את הבעיה הזאת של פויזנינג, אפילו לא קרובים, בטח שלא עם, למערכות טיפה יותר מורכבות שיש בהן יותר משלב של אימון אחד, יש לי כל מיני מחשבות על זה שרציתי לחלוק איתכם, אבל אני חושב שאני אשאיר אתכם עם דווקא בניגוד לרונן, עם איזושהי אמירה פסימית, שאני חושב שאנחנו רחוקים מאוד מלפתור את הבעיות האלה, והן מאוד מאוד חמורות,
עם אדברסריאל הטקסט, אנחנו חוקרים כבר 3-4 שנים, והכל מאוד מאוד, וזה תחום מאוד מאוד צפוף, ואנחנו מכירים את כל התקפות. פויזנינג רק התחיל בשנתיים האחרונות, ואני חושב שעוד יהיו התקפות בעולם האמיתי מאוד חמורות בנושא הזה. אז כן, זה הסוף של ההרצאה שלי. אין אם כן יש לי עוד זמן, ואז אני יכול לדבר גם על... אני יכול כאילו לדבר על הטוויסט האופטימי של זה, אבל נראה לי שאפשר לשאול. רגע, בוא נשמור את זה לדיון. אחר יש קצת סשן של שאלות ותשובות. אז רואים עם כל החבר'ה של אלביט, אז מוזמנים גם להצטרף ולפתוח את המצלמה. מעולה, רואים את שניכם. צדרו קצת שנראה גם את רונן. כן, זו. אחלה, מעולה. אז מי שרוצה, מוזמן לשאול שאלות בצ'אט, ואנחנו ניקח את זה משם. אני אחזור רגע לשאלות שיש, ראיתי שאפשר לחזור עליהם רגע ולוודא, ואז אם תרצו על עוד דברים להרחיב או עוד התייחסויות, מוזמנים. רואים, תוכל לעצור את השיתוף כדי שנראה את, yeah. את כולם, כן, יפה מעולה. אז נתחיל מהשאלה שנאמר שנשיבו עליו, אבל בכל מקרה הייתי שמח לשמוע את זה קצת יותר בהרחבה מכם, רואים יציב. האם אתה... דקות, איתן וייצברג יביא אשתו. אז השאלה על דאטה אוגמנטיישן, ואם זה עוזר בעצם להגן יותר טוב מפני התקפות כאלה, אשמח לשמוע דעתכם, מה יצא לכם לנסות, לראות, ומה הגישה שלכם לזה. אז דאטה אוגמנטציה, לפי השיטה המקובלת של העולם של עיבוד תמונה, זה לא עושה את העבודה. זה בעצם צריך... אדברסריאל זה נקודות חולשה מאוד מאוד מסוימות בדאטה או במודל. זה לא רק לעשות שיפטים או מניפולציות על התמונות. אז צריך לעשות אוגמנטציה מאוד מאוד מסוימת או רעש מאוד מאוד מסוים בשביל להוסיף את זה לדאטה סט. אז אוגמנטציה מקובלת לא עושה את העבודה. זה לא אותו דבר. אוקיי, מעניין. מה שאתה רוצה להוסיף, רואי אולי? בתחום של הטקסט, כאילו אוגמנטציות מיוחדיות כאלה, דברים? בהתקפות פויזנינג למשל, האוגמנטציה תעשה אוגמנטציה גם להרעלה. מעניין. זאת אומרת, זה לא עוזר, זה פשוט מביא עוד דברים שיכולים להרעיל? כן, להפך, אפילו יש, אם אתה עושה נגיד אוגמנטציה בשביל הוגנות, יש עבודות כאלה, כדי שיהיה underrepresented groups, שיהיו יותר represented, אז אתה בעצם רק משפר את היכולת להרעיל, כי אתה יכול להוסיף מעט מאוד דוגמאות, ובעצם הם יתפסו כמשהו שצריך לעשות לו איזשהו, כן, אוגמנטציה. אוקיי, האמת שזה מעניין, אני לא חושבתי על החלק האחרון, אז האמת שזה גם חשוב בהקשרים של הבייס ופרנס, שלא יתקפו אותנו דרך הכיוון הזה. עוד שאלה שעלתה, איך זה להרצאות הראשונות של אלביט, מה החומרה במכשירי הקצה שהרשת מממשת? אם משהו שאתם יכולים לדבר עליו, זאת אומרת, אולי נרחיב את זה לשאלה קצת יותר רחבה, האם למכשירי קצה, לחומרת קצה, יש השפעה על, נקרא לזה נקודות תורפה של המודלים, זאת אומרת, זה משהו שאתם גם רואים? כי דיברתם גם על דברים שעולים לענן ועל התווך הזה, האם זה משהו שיצא לכם לבדוק או לראות לגבי ההשפעה של החומרה הספציפית? אז במוצר שלנו אנחנו משלבים בעצם אקסלרטור AI של סטארט-אפ ישראלי. אני לא אפרט את השם, אבל אני מניח שיחסית קל למצוא את למי הכוונה. אנחנו חתומים איתם על NDA, אז קצת בעייתי לפרט על זה. אבל בעצם את קרוב הבעיות של האדברסריאל אנחנו רואים ברמת הסימולציה כבר. בלי קשר עוד לחומרה. מעניין, אוקיי. נשמע מעניין. עוד דברים שאתם רוצים להתייחס אליהם, דברים שאתם רוצים להרחיב. בינתיים מי שמוזמן, יש שאלות. רגע, אוקיי, אז אתם רואים את השאלה בצ'אט שאני אקריא אותה. בסופו של דבר, היכולת של המודל תלויה במידה רבה בדאטה שעליו הוא מאומן. זה נשמע כאילו יש אינסוף אפשרויות להטעות אותו ולשנות את הדאטה, חולשות שניתן למצוא, בסוגריים. זה בכלל אפשרי לזהות את כולן כדי למנוע התקפות? שאלה מעניינת, זאת אומרת, מרוב כל כך הרבה התקפות ונקודות תורפה, האם אני יכול להבין את ה-100% הזה שאני אפילו לא יודע מהו 100% הזה? שאלה מעניינת מאוד. אני חושב שבגלל זה זה תחום,
זה הולך להיות תחום שלם, כי התשובה היא כנראה שלא, כנראה שזה יהיה כמו כל דבר בסקיוריטי, איזשהו משחק של חתול ועכבר, כשמנסים לזהות את הפרצות הכי קלות לתוקפים ולסתום אותם. אני מסכים, יש כרגע יתרון לצד התוקף, כי הוא בעצם תמיד בא עם הטכנולוגיה החדשה והטכניקה החדשה, ומבחינת הדיפנס תמיד מנסים לצמצם את הפגיעות של המודלים האלה. אבל יש גם כיוון ללכת לכיוונים אחרים ולהשתמש באופרטורים אחרים לאימון רשתות, ובטכניקות חדשות שיהיו פחות פגיעות לתחום הזה. כן, יש את התחום של רובסט טריינינג, יש כל מיני דרכים לאמן מודלים עם ערובות, שאז אתה יודע שעבור מתקיפים מסוג מסוים הם לא יכולים להתקיף. אוקיי, יש איזה סוג של צ'קליסט כזה, משהו שנגיד כל מי שמקשיב לנו עכשיו יודע שאם הוא יממש את זה או את זה, או יעשה סוג של טסטים נקרא לזה ככה, שיוכל להתגונן, יש משהו כזה שנוצר במחקר או בתעשייה, אתם מכירים משהו כזה? או שזה כל מקרה לגופו ואת חייב להתאים את זה לעולם הבעיה, לדעת על המודלים? יש משהו כזה שהוא רובסטי או כלל אצבע כזה כללי? זאת שאלה ממש טובה. תודה. אני שומר את הזכות להקליט אותך ולצטט אותך בהצעת גרנט הבאה שאני מגיש. לא, כאילו אין ועובדים על זה, כאילו עובדים קשה מאוד על לנסות להבין מה הפרקטישנרס צריכים לעשות. מגניב, מעולה. אז צטט אותי בגרנט, אל תשכח. אצלכם החבר'ה באלביט, משהו כזה, יש לזה, טוב, אתם יותר מחויבים ללקוחות, אתם תמיד אומר בפרודקשן הכי קשוח בעולם, אז יש לזה משהו שאתם עובדים על פי, וזה צ'קליסט, best practice, משהו כזה? בעצם השלב הראשון זה לנסות, כשאתה מתכנן מודל, אז אתה לא תמיד חושב על הנושא של הסקיוריטי או ההתקפות, אז לשלב את זה בתהליך הפיתוח, בעצם לשלב מודולים של התקפה, מכל האופן סורס שיש, ויש לא מעט, ולראות את כמה המערכת פגיעה. בעצם לשלב את זה בטריינינג שאנחנו עושים, וככה לצמצם את הפגיעות. כלומר, לא להשאיר את זה לסוף, להכניס את זה בשלב ההתחלתי, ובאמת לבדוק איך אפשר להיכנס ומה אפשר לעשות. מעניין, מגניב, אתם כאילו צריכים גם לפעמים כאילו לתקוף את הדברים שאתם עושים בעצמכם, זה גם פרקטיקה כזאת שאתם מנסים? כן. כן, לצערנו כן, אנחנו רואים שיחסית מאוד קל לתקוף כמעט כל מודל, ב-100% הצלחה. מעולה, אז יש פה עוד שאלה אחרונה, כי אני רוצה שבאמת נסיים בזמן, לחבר'ה באלביט מן הסתם, איזה פרופיל של מועמדים אתם מחפשים, סטודנטים, מהנדסים, אנשי בינה מלאכותית עם ניסיון, גם מעניין, גם בשיחות שהיו לנו, אתם מחפשים אנשים עם רקע בתקשורת, רקע בדיפ לרנינג, שאפשר לעשות את ההתאמות, אז אני אשמח שגם תתייחסו לזה, כי אני מניח שההרצאה עניינה הרבה אנשים, והיו שמחים להבין איך זה מתממשק. אז אשמח היינו לשמוע. שמחים שיגיע מישהו גם עם היכרות מעולם התקשורת וגם AI. אני יודע שנפתחו הרבה חוגים כאלה, גם בבן גוריון, באוניברסיטת תל אביב. היינו שמחים שיפנו אלינו. התחום הזה מתרחב כל הזמן, ופונים לנו הרבה, וכל מי שרוצה לפנות, יותר ממוזמן לפנות אלינו להציע. אני אקשה, יש חובה להבין בתקשורת? זה משהו שהוא מסט? לא חובה. אוקיי, הנה נטע שלנו נכנסת לבמה, את רוצה להשיב על זה? כן, כן. אנחנו מחפשים אנשים עם ידע כמה שיותר נרחב ב-AI, לאו דווקא מתחום התקשורת. בקטע הזה אנחנו מבינים שרוב האנשים שדווקא יש להם ידע מאוד מאוד נרחב בתחום של AI, לא דווקא מגיעים מעולם התקשורת, מעולם התקשורת תורה רק לפני שנתיים, ונכנס לתחום הזה, ואנחנו בטוחים שיהיה להם הרבה מה לתרום לנו, ולנו מה לתרום להם. סך הכל אנשי תקשורת חזקים כבר יש לנו פה, גם אנשי AI, אבל אני חושבת שככל שנרחיב דווקא מעולמות אחרים, אז אנחנו נרוויח ונקבל הרבה אינסייט שהיום אולי אנחנו פחות מודעים אליהם, פחות מכירים אותם. זו מטרה דווקא להגיע לאנשים שהם הם לא באים עם רקע מצוין או טוב בתקשורת או בכלל. מעולה, נשמע מצוין. אנחנו גם נוסיף את המשרות שלכם ללוח משרות ונשרשר את זה גם להקלטות שייצאו. מעולה. עוד שאלה אחרונה, באמת, אם השאלה, אם רוב העבודה היא בדיפ, או כן, דיפ לרנינג, כן, לא? לאו דווקא, לאו דווקא דיפ,
גם דיפ, גם נושאים של ML, וגם, כאילו יש פה הרבה, כמו שאמרתי, אנחנו לאו דווקא בשכבת הפיינד, גם בשכבות הרשת, שם צריך reinforcement learning, כל מיני דברים כאלה שהם קצת שונים. אנחנו די פתוחים, ויש לנו מספיק נושאים, כמו שהצגתי בפתיח, שבעצם מגוונים, מגיעים מהרבה עולמות, אז אני לא הייתי מצמצמת את זה לדיפ, כן, מי שיש לו ניסיון בדיפ, יש לו הרבה מה לעשות כאן, וגם מי שלא ומגיע מעולמות אחרים של AI, ימצא לא מעט תחומים מעניינים. מעולה, מעולה, אז זה גם נדבר באירועים הבאים, אנחנו באמת, יש פה כוונה לעשות כמה אירועים נוספים, באירועים הבאים נדבר על עוד כיוונים, ה-reinforcement, ועוד דברים שאתם עושים, שאנשים יוכלו לטעום מכל הדברים. זה אירועים. כן, רואים משהו אחרון שאתה רוצה להגיד, תן לך את הפיינלה, על העתיד, לאן זה הולך, ממה כדאי להיזהר, וכמו שאומרים, אסור להאמין לשום דבר באינטרנט, אז אל תאמינו לשום מודל שאתם רואים. משהו שאתה רוצה להגיד, רואי? נראה לי שסיכמתי את מה שהיה לי להגיד. מעולה, אז תודה רבה חברים, תודה לחבר'ה באלביט, ותודה רבה לרואי, היה מצוין, היה מדהים, כמו שאמרתי, כל ההקלטות יעלו ליוטיוב שלנו, וגם המצגות שעלו לאתר שלנו, נשלח על זה הודעה בטלגרם ובניוזלטר. תודה רבה לכולם, שיהיה המשך ערב מעולה, ואני...